אתה יודע, אם הייתי מגיע הביתה, לבית פעם בחודש, זה היה הישג גדול. רמבו. אני הייתי בצבא, בכל הרמות. באמת, ראינו אותם, היינו צבא שונה לחלוטין, מה שאם נניח היה בא אמריקאי ומראיין אותך כאן, אז אנחנו היינו צבא של פטריוטים, במובן שאנחנו לא היינו צבא שראינו את עצמנו על בסיס שזה המקצוע שלנו. ראינו את זה על בסיס שזאת האידיאולוגיה שלנו. וזה הבדל גדול מאוד. אנחנו, קודם כל, מבחינה אידיאולוגית, ראינו כבוד עצום. כשאני התגייסתי לצבא, אז אני יכול להגיד לך, ראיתי בזה כבוד גדול מאוד. כחייל, בתקופה אחרי מלחמת העצמאות, ראיתי כבוד גדול מאוד לשרת בצה"ל. אני אצלם, אל תדאג, זה כבר מתועד. כן, טוב, אז בוא נתחיל. זה חשוב. רשמי. כן. לא... לא צילמת הרי מה שאני אמרתי לו קודם. איזה? על מה זה להגיע לאלוף לעומת לקבל תואר אקדמאי. לא, התחלתי קצת אחרי זה. בסדר, תיכנס לפריים שאתה רוצה ואני... יאללה, רצים. תראה, אנחנו אז, רק סליחה, אני לא יודע לאיזה שלב הגעתי ברעיון הקודם מבחינה משפחתית. אוקיי. היום יום שלישי, 22 במאי 2012, ראיון המשך עם האלוף אבן יעקב צ'טי. מר, שלום לך. בוקר טוב. בוקר טוב. במפגש שלנו הקודם סיפרת על מקום הולדתך בנהריים. סיפרת על המשפחה, ראשית כל על אביך שהגיע לארץ עוד ב-1921. והוא התגייס לחיל הגבולות, צוהר ספר של הצבא בירדן, שירת בו 15 שנה. ב-1929 או 30 הוא חזר לעיר הולדתו בפולין, התחתן עם... 31. התחתן עם אמך. הם עלו ארצה, סיפרת על עזרתו של פנחס רוטנברג לאביך. אביך שירת בחיל הספר כאמור מתוך מבט לרכוש ידע ביטחוני עבור הארץ, עבור התושבים דאז. היישוב היהודי. ו... לאחר מכן, אם לומר בקיצור, הוא שירת עד 1937. עברתם ב-1935 לדגניה, שם מחוץ לחברי הקיבוץ. היה לכם צריף, אבל היית בגן ילדים במשק. לאחר מכן עברתם לחיפה, שם הייתה הילדות שלך. סיפרת שהאימא גם הייתה ממשפחה ידועה, אריסטוקרטית, הייתה משכילה, הייתה מורה לפסנתר, ובאותן השנים שגרתם בחיפה היא חלתה ו... נאלצת יחד עם אחותך להיות אצל משפחה וגם איזו תקופה קצרה במוסד. ומאותה תקופה בערך סיימנו את השיחה והרחבנו ושוחחנו בכלל על הילדות שלך. מכאן
אנחנו נמשיך את הרעיון ונהיה צמודים להתרחשויות שקרו בזמן ילדותך, כגון מוראות 36, מה ידוע לך על זה, אחרי זה פרוץ מלחמת העולם השנייה בראשון לספטמבר 39, המאורות הקשים של עמנו, תקופת השואה והקשר פה בארץ, ועד שנגיע להתגייסותך לצהל ב-1951, ומאז, מאותה תקופה ואילך, הסיפור שלך הוא סיפור של המדינה, של תולדות ישראל, והסיפור של המדינה הוא הסיפור שלך. אם כך, אלוף אבן, בוא נחזור לתקופה, לאותה תקופה שסיימנו במפגש הקודם. ורציתי לשאול אותך בדיעבד, מ-36 בטח ידעת מהאבא שלך על המאורעות האלה, שהוא היה מגויס בחיל הספר, בשירות ביטחוני, עם המבט הביטחוני ליישוב. טוב, כן, אז הקטע הזה של חיל הספר הסתיים ב-1937, ובעצם משפחת אפשטיין, שהייתה כבר בת 4 נפשות, אבי ואימי, אחותי ואני, הגענו לחיפה, ורוטנברג באמת דאג למשרת אחראי על ביטחון במחוז הצפון, כפי שסיפרתי לכם, לאבי. ואבי, מתמונת הפספורט הצבאית שאתם ראיתם אותה, בליבוש הצבאי, עובר לכלל דרכון, או למה שנקרא לתעודת זהוי אזרחית פלסטינאית, והוא אזרח פלסטיני, ומקבל תעודה, אני תכף נראה אותה, אני במקרה צילמתי אותה, שאם אנחנו ראינו אותו כאן, בצילום הזה, תכף אנחנו נראה אותו, איפה זה הצילום הזה, אם פה אנחנו רואים את אבי משרת בצבא הבריטי, חיל הספר, הוא הופך להיות אזרח, את זה ראינו, ב-37 הוא מקבל תעודה שכתוב על ה-identity card, וזהו, וכך הוא, במשרתו, שומר, והוא בעצם אחראי על הביטחון במחוז הצפון בחברת החשמל, ותחת השלטון הבריטי. עכשיו, אני רק רוצה לומר שהתקופה הראשונה, כפי שציינתי, אני רק רוצה לסגור לכם אותה, כשאמי הייתה חולה וסיפרתי לכם כל הסיפור, אבל אחרי התאוששות אנחנו בעצם נכנסים לתקופה הזאת שאתה שאלת אותי עליה, של מלחמת העולם השנייה. עוד קודם, מה סיפר לך אבא על מאורעות 36? אבל אני אכנס לעניין הזה. בתקופה מסוימת, על מי על מאורעות 36, לא רק על מאורעות 36, בכלל על ההתנגשות בין היהודים והערבים, אבי דיבר הרבה, ואבי הכיר את המטריה הערבית היטב, ולמרות שלא היו יחסים טובים מאוד, הוא ידע בדיוק איך לחיות עם הערבים, הוא ידע שעל ההתנגשות בין היהודים והערבים היא התנגשות, הייתי אומר אפילו נצחית. זאת אומרת, בלתי נמנעת. בלתי נצחית, יותר מזה, נצחית. אבי, כפי שאמרתי לכם, היה בתפיסה אידיאולוגית רוויזיוניסטית,
הוא במידה מסוימת אפילו הוא היה מנותק מההוויה שאנחנו גרנו בה, מהחברה הסוציאליסטית מפאיניקית. מה שנקרא חיפה אדומה. חיפה אדומה, הוא לא היה חיפה אדומה בכלל. אמי הייתה חיפה אדומה, אמי האריסטוקרטית, הייתה יותר פרגמטית מאבי, וזה מזלנו היה דרך אגב. כי עם כל המחלות, עם כל הצרות שהיו שם, אם אמי לא הייתה חברת הסתדרות מפאיניקית, מי היה מטפל בנו? לא היו, אם אתה לא היית שייך ל... לממסד הסוציאליסטי, אז אתה לא קיבלת טיפול בכלל. אבי, שאבי השתבץ אצל רוטנברג בעבודה, זה בגלל רוטנברג ומה שחברת חשמל היה. אבל גם בחברת חשמל עצמה, רוב האנשים היו קשורים לממסד או למה שנקרא של החברה המפאיניקית, או לא משנה איך שנקרא לה בכיוון הזה. אבל מה, בנושא הערבים, לאבי היו דעות ברורות מאוד. הוא הבין טוב מאוד מהיום, מתחילת הדרך, שכאן ישנה התנגשות בין שני עמים, והציונות, איך אומרים, זהו הפתרון, בתנאי שהציונות תהיה לוחמת. אם הציונות לא תהיה לוחמת, אז היא לא תתקיים פה בכלל. ואני ספקתי את זה ממנו. וספקתי ממנו את זה גם כשהייתי בא אליו לחברת החשמל בעיר התחתית, ואני הייתי, ראיתי איך שהוא מדבר עם הסטודנטים הצעירים מהטכניון שבאו להיות שומרים אצלו. אני הבנתי, תפיסת עולמו הייתה מול הערבים ישנה רק דרך אחת, כוח יותר חזק. אחרת, והעניין של הכוח הוא העניין של הדו-קיום כאן. אם אתה חזק פה, אתה מתקיים פה. ואני למדתי בתפיסה של אבי הייתה ערבי צריך, זה לא נעים אולי לומר, לפחד ממך. אם הוא לא יפחד ממך, אתה תפחד ממנו. ובארץ הזאת, אתה צריך להיות חזק. זאת הייתה תפיסת עולמו, ואת זה בעצם הוא שידר לנו. עכשיו, מורוז 36 כנראה, הוא שידר לנו את הקונפליקט הישראלי-ערבי אפילו, יודע מה, ישראלי-פלסטיני, כי זה היה פלסטינה, אבל זה היה קונפליקט שהבנו אותו, אבי על זה דיבר. עכשיו, הוא התאכזב מאוד מהאימפריה הבריטית, ומתי האכזבה הזאת באה לידי ביטוי? הרי הם בחיל הספר, התעסקו שם עם הצד, עם השלטון, עם הטריטוריה הבריטית על, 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 על כל המדבר הזה, על בגדד, על עיראק ועל ערב הסעודית. הם לא התעסקו עם הצד הפלסטיני-ישראלי. אבל כשהוא הגיע לחיפה, הוא הרגיש את אוזלת היד, או את מה שנקרא, אפילו הייתי אומר את המסוא פנים הבריטי, כלפי היישוב היהודי. וזה מאוד חרה לו. ואת הדברים האלה הוא שידר, וכמו שהוא אבי העריך מאוד את האימפריה הבריטית, ובפרט במלחמת העולם השנייה, כך הוא לא העריך את ההתנהלות הבריטית שהייתה בניגוד מוחלט למה שהוא חשב בהצהרת בלפור, לדוגמה. ובשבילו הייתה, הוא פתאום רואה בריטניה אחרת מול היישוב היהודי. וכשקמו ההגנה והאצ"ל והלח"י וכל הגופים האלה, לאבי הייתה הזדהות מלאה עם בלי יוצא מן הכלל עם כל הגופים, ובהחלט כל מי שהיה אצלו, סטודנטים לדוגמה, שבאו לעבוד בשמירה, הם היו חלק מהעניין הזה. הוא לא בדק מי ומי. מבחינתו, כל בחור ישראלי שבא ורצה ללמוד להפעיל נשק או לעסוק בביטחון, היה מה שנקרא מדינה בדרך. זאת הייתה ההתייחסות שלו לתקופה הזאת, אבל הנקודה המרכזית כאן, התנגשות נצחית בין ערבים ויהודים, ומעורבות, המעורבות הבריטית, איך אומרים, הייתה בשבילו לצנינים בנושא הזה. הוא ציפה שהמעורבות הבריטית בהקשר, בהמשך להצהרת בלפור, אתם זוכרים את התמונה, תהיה שונה. והיא בהחלט מבחינתו הייתה אכזבה גדולה מאוד. אגב, רציתי לשאול אותך, אתה עכשיו
מסרת שלפחות באותה תקופה, המסר של אביך נקלט אצלך באותה אוריינטציה. בהחלט. הנה משפחה בת ארבע נפשות. האמא הייתה קצת במקום שונה, יותר סוציאליסטי. אתה עם השקפה של אבא. כן. מה עם אחותך? מעניין, שני ילדים, איך הם קיבלו את זה? זה מעניין מאוד. אני הייתי יותר קשור לאבי, וגם הייתה לו, תראה, סך הכל מערכת החיים שלנו עם האבא שלנו הייתה די קצרה. והשנים האלה, מ-1937 עד 1949, עד שהוא נפטר, היו שנים מרתקות. אבי אמר, חינך אותנו, גם את אחותי וגם אותי, חינוך ספרטני. החינוך היה חייב להיות חינוך שכפי שאני ציינתי באידיאולוגיה, אתם חייבים להיות חזקים. אתם חייבים להיות חזקים, במדינה הזאת צריכים להיות חזקים. עוד לא הייתה מדינה, אתם, היהודים בפלסטינה, הם יהודים שחייבים להיות חזקים. זה היה החינוך. ובעניין הזה אין שוני בתפיסה בין אחותי וביני, ואנחנו כן. שנינו היינו, והחינוך היה דרך ספורט, דרך אגב. אחותי הייתה ספורטאית מצטיינת, ואני הייתי שחיין טוב, והוא חינך אותנו פשוט, הוא חישל אותנו. ובתפיסה הזאת היינו, אבל לא היינו התפיסה של סוציאליזם ו... ואני לא קפיטליזם, אלא רוויזיוניזם הייתי אומר, אחותי בכלל לא הבינה את העניין הזה. גם אני לא שייכתי, לא בדיוק הבנתי. הבנתי, וגם היא הבינה, פה צריכים להיות חזקים. דרך אגב, קיר הברזל של ז'בוטינסקי, לא, הוא היה הסגנון של אבי. אבל הוא לא בדיוק דיבר איתנו על זה, אבל הוא מדי פעם הזכיר אנשים כמו רצח ארלוזוף לדוגמה, הוא הזכיר את ז'בוטינסקי לעיתים קרובות. אחותי לא בדיוק קלטה את זה, וכאן ישנה תמונה מאוד מעניינת. כשאנחנו גדלים, זה כבר אחרי שאבי נפטר, אנחנו מתפצלים כתוצאה ממצב שהוא לא אידיאולוגי. אני שייך, אני בתנועת הנוער שלי זה הצופים. זה דבר שביטא ציונות, אהבת הארץ, אבל לא הייתה בו איזו תפיסה פוליטית מגמתית סוציאליסטית. ייחודית. היא הייתה, בוא אני אומר לך, אפילו הרעיון של הצופים הוא רעיון בינלאומי, הוא בכלל רעיון, הוא רעיון של הכרת הארץ, הדיחה בארץ, אבל מה? ציונות, בהחלט. וגם איזה חינוך שדרך אגב, אני תמיד אהבתי את הסיסמה של בית הספר הריאלי של פרופסור בירם, והצנע הלכת. זה היה הכיוון החינוך. אצל אחותי, אחרי מות אבי, יצא דבר מאוד בעייתי. אני פתאום לא הרגשנו שאנחנו יתומים. אנחנו חונכנו להתמודד עם, עם דברים של, שאתה מסתכל עליהם במבט לאחור, אתה לא מבין איך עשינו את זה בכלל. ואני פתאום, ופתאום נדרשנו ללכת לעבוד. המקום העבודה שקיבלו אותנו זה היה חברת החשמל. אבל אחותי הולכת באיזשהו מסלול שאני לא מכיר אותו, וכל אחד מאיתנו נמצא באיזשהו מסלול. והיא, לצערי הרב, נכנסת למסלול שהיא פוגשת חבר, זה יותר מאוחר, שהוא מושך אותה לכיוונים של המפלגה הקומוניסטית אפילו. וכי אז, היות ואנחנו ממשפחות יוצאי רוסיה, ואצלנו הרוסים במלחמת העולם השנייה, זה היה דבר מאוד, היינו גאים בצבא האדום, זה בשבילנו היה צבא מאוד, וגם היו לנו שכנים דרך אגב שהיו רוסים, רוסים נוצרים. רוסים נוצרים? נוצרים, כן, שהיו בארץ. כן. שהבנים שלהם, הבן שרת בצהל והיה קצין, הוא נהרג בתל אל מוטילה. והשני היה קפטן של אונייה שנטרפה בים.
זה לא, מש... לא סובוטניקים. לא, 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 נוצרים. פשוט. האמא הייתה נוצריה. אבא היה יהודי, סליחה. וכתוצאה מזה, הם מגיעים, זה סיפור בפני עצמו המשפחה הזו. בכלל ברחוב השלוח היו סיפורים מרתקים על המשפחות שגרו שם. זה היה רחוב מאוד מעניין, זה, אני חושב שציינתי את זה. אבל השאלה לגבי אחותי, היא נגררת לאיזשהו מקום, וכשאני מזהה את זה, אז אני כבר באופן די תוקפני, מבין שהיא בכיוון הלא נכון, ומוציא אותה ואת החבר שלה, והיא מבינה, אבל היא במסלול, לא, היא במסלול של, איך אומרים, אחר לגמרי ממני. אבל אחר כך זה, היא חוזרת בחזרה למסלול אחר, והיא משלמת על זה מחיר דרך אגב. וזה דבר מעניין, שאנחנו מתגייסים לצה"ל, כל אחד בנקודת הזמן שלו, אז אני מתגייס לצה"ל, מדווח בדיוק זה, ואני עובר את המסלול ומגיע, אחר כך נדבר על זה לקורס הקצינים. אם מתגייס לצה"ל בהפרש של 3 שנים בערך ממני, והיא גם כן בחורה מוכשרת מאוד, נשלחת לקורס קצינות. מוציאים אותה מקורס קצינות. מה בא? בגלל עברה? כן. וזה מדהים שעד כמה ביישוב הקטן הזה, דבר, אתה יודע, שהוא היה שולי לחלוטין. ממש לא רציני בכלל. היא לא הספיקה אפילו, היא בכלל לא הייתה לא בהפגנה ולא באיזשהו מקום. בכלל לא הייתה מה רוצים ממנה. אני זיהיתי את זה, אבל מה, היא כבר קיבלה מה שנקרא נקודות שחורות, מישהו כבר תייג אותה, הוציא בחורה מוכשרת ביותר מקורס צינות, היא הייתה יכולה באמת להגיע, והיא הולכת, עוברת לגולני ומדסית שמה. אני ניסיתי לחדד לך מה זה נקרא להיות ביישוב היהודי בפלסטינה, אם אתה לא שייך לממסד הציוני השולט קו נטוי מפאי, אין לך עבודה, ואם אתה בכלל חרגת מכללי המשחק, אתה מקוטלג, אז לשמחתי אותי לא קטלגו, אבל אותה כן קטלגו, זה אפרופו השאלה שלך, ככה. תראה, לפעמים שאלה קטנה כן. מעוררת סיפור כן, גדול. כן, ואחותי הייתה כן. ציונית לא פחות ממני, והיא גם כן עשה הרבה דברים עם השנים, תראה, כל החינוך, גם מצד אמי כדי להבין, וגם מצד אבי, הנושא של ציונות, זה בכלל לא היה נושא של סימן שאלה. כן. אבי היה יותר בתפיסה, איך אומרים, אידיאולוגית מוצקת, אמי הייתה פרגמטיסטית מבחינה הזאת. תראה, לא היה בבית איזשהו קונפליקט שמדבר שאת ממפאי ואני מכאן, בכלל לא, היה, לא, לא הרגשנו דבר כזה. כן, אבל כל אחת ידע. כן, כן. דרך כן. אגב, ידעו גם ברחוב רציתי, שגרנו. רציתי, אגב, לשאול אותך לאחר מות אביך, כן. אתה הרגשת שאתה תופס מקום של הדואג של המשפחה. בהחלט, אני... בבקשה. זאת כן. אומרת, לא להשתמש במילה אחרת, אחראי... תראה, על דגת המשפחה, על פרנסה. לא, על... לא, לא. בוא, אני רוצה לדייק. אמי, קודם כל אני חייב לתת לה את הכבוד הראוי, כי היא... אמי התעשתה, אחרי המחלות כל זה התעשתה, וקודם כל התקופה הכי יפה שלנו הייתה באמת תקופה שהיינו הולכים לים ביחד, וכשהחיים באמת היו, הם איזה, איך אומרים, אחרי מלחמת העולם השנייה, תקופה די קצרה, או אפילו גם בתקופה של מלחמת העולם השנייה, שעד 1947 כולל, הייתי אומר, בין השנים 44-47, התקופה, או אפילו 42. התקופה הזאת הייתה תקופה שמשפחה קטנה, מאוד מלוכדת, בנועלים של תרבות יהודית, לא דתית, לא דתית, כפי שציינתי לכם, אבי עמד על זה שאני אומר את ההפטרה בבית הכנסת, והבר מצווה שלי הייתה לפי התקן האורתודוקסי, אם אתם רוצים אפילו לקרוא לזה. חיינו את חגי ישראל, את תרבות העם היהודי, זאת אומרת, הכניסו בנו, בתא המשפחתי, יהדות. זאת אומרת, אנחנו הבנו מה זה יהודים ומה זה ציונים, וזאת הייתה תקופה יפה מאוד בחיים שלנו. אנחנו
לא, והיינו בכל הילדות באותה חברה פלסטינאית, יהודית, ברחובה שלו אח לדוגמה. כשהתבגרנו, אז כל אחד פנה כבר למסלול החברתי אחר. אני פניתי לצופים ואחותי למקום אחר. אבל אמי בהחלט ניהלה את הבית, חלוקת התפקידים בבית הייתה מי שניהל את הבית ודאג לנו כילדים ללבוש, לחיים, זאת הייתה אמי. וגם דרך אגב בבית הספר וכל מיני נושאים שהיינו צריכים את הסיוע שלה, היא עזרה לנו. זאת אומרת, אמי, בנוסף לזה הייתה גם מורה לפסנתר, זאת אומרת, זו הייתה תקופה אולי הכי טובה, קצרה מאוד, של החיים המשפחתיים שלהם. אם מות אבי, או בכלל בתקופה שאבי חלה, אמי התעשתה מאוד, ועשתה את כל המאמצים האפשריים כדי שנעבור את זה, אבל מה, אני, כתוצאה מהחינוך שאנחנו קיבלנו, אני תפסתי מקום, אחרי מות אבי, לא במקומה של אמי, אבל כמי שמסייע לה בכל דבר ומי שמגן על אחותי, בצורה הזו, זאת אומרת נאמר את זה, אבל... והיא קיבלה את זה? כן, בהחלט, זה התנהל נכון, פרט, איך אומרים, מתי הייתה הסטייה, אני אפילו אם אני רוצה לדייק, הסטייה הייתה יותר מאוחר, באיזשהו שלב מסוים, זה כבר היה שאחותי ואני התגייסנו, אבל זה היה קטע קצר מאוד שאחותי סתתה כתוצאה מזה שהתבגרה והכירה חבר, חבר ילדות שלה, שהוא גרר אותה לאיזשהו מקום ושאני זיהיתי את זה, זה כבר היה מאוחר, אבל אמי תמכה מאוד בגישה התקיפה שלי כלפי אחותי בנושא הזה, כי אמי לא קיבלה את ההתנהלות הזאת, כי זה היה כבר משהו חריג. כן. זה לא הייתה תנועת הנוער, זה היה דבר אחר, אבל... גם דגל אחר. היה גם דגל אחר, וזהו הסיפור. ואחר כך אנחנו ככה מגיעים עד שאנחנו... אני מתגייס, אחותי אחר כך מתגייסת, ואחר כך יש לו שלב, אבל אמי בכל השנים האלה מתפקדת בהחלט, הייתי אומר, לגמרי לא רע, למרות שהיא אישה כבר לא חזקה, אבל היא מתפקדת והסדר המשפחתי הופך להיות שאמי מאצילה עליי סמכויות. זה מה שבעצם קורה שם. כתוצאה מכל מה שאתה כרגע אמרת, מה אתה חושב בכל זאת? מה עשתה לך היתמות מאבא שלך? תראה, זה דבר מוזר לומר היום, כאילו האבא שלנו הכין אותי להתמודד בלי, אתה יודע מה, יש לנו דבר מוזר, אנחנו לא הרגשנו את עצמנו יתומים. אנחנו הרגשנו שאנחנו בעצם הכבוד שחייב אותנו, הכבוד המשפחתי, זה לא לבקש מאף אחד שום דבר, ולא לקבל מאף אחד שום דבר, ומעניין שהחברה היהודית, אני אפילו לא יודע, גם אמי הייתה כזו דרך אגב. אנחנו לא נתמכנו על ידי אף אחד, נאלצנו לעבוד גם אחותי וגם אני. היינו מרוצים ממה שיש לנו, ובעינינו, אני לא שכחתי אף פעם את מה שאבי אמר לי, שאתה נותן למישהו, אתה הגביר בעצם. זאת אומרת, לקבל ממישהו, מה שנקרא, שירחם עלינו, זה לא היה במושגים שלנו בכלל, ההפך הנכון מזה, גם של אחותי וגם שלי. והיה לנו כאן, היה לנו בן דוד, כן, בנה של אחות אמי, הוא היה דוד שלנו בעצם, לא, בן דוד. בן דוד. כן, ואני בכלל לא חשבתי שאני צריך לקבל ממנו משהו, או בכלל, או מאנשים שהיו מסלונים בארץ. שהייתה לי שם גם כן, שהכרנו אותם. אבי לא התיידד איתם, למרות שהם היו שלו ימיים, בגלל תפיסה בהחלט אנטי-ממסדית. אבל אמי הייתה במיליה הזה. וכשאבי נפטר, אני לא הרגשתי ואחותי לא הרגישה שאנחנו הכרנו אותם, ביקרנו אותם, אבל
בשום פנים ואופן לא היינו על תקן שמישהו היה, אני לא יודע מה הם חשבו. אנחנו היינו עצמאים לגמרי. אנחנו ראינו כבוד גדול מאוד, לא כיתומים, אלא ככאלה שחונכנו להיות בזכות עצמנו. וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה. לא היה שום מוסד רווחה או משהו מהסוג הזה שאנחנו נתקלנו בו. ההפך הנכון הזה, לא נתקלנו באף אחד. וככה התקדמנו במסור שלנו. תראה, בוא נאמר, כן? חלק גדול מבחינה כלכלית, כן. עבר מאביך, שאתם הייתם בכל זאת בחברת החשמל, עזרו לכם גם לאחר מכן, הסיקו אותך, הסיקו אותך, אחותי, אותך. כן. זה מסלול באותם השנים, באותם השנים ועד היום זה מסלול ידוע. כן, זה מסלול טבעי היה, זה מסלול טבעי, דרך אגב זה לא, היה... לא, גם מבחינה כלכלית המסלול של חברת החשמל אני מתכוון. נכון, אבל אני, בכלל רוצה לומר לך, במבט לאחור, אמי בתקופה הזאת הייתה צריכה לחשב את ה... מה שנקרא, את הגרוש הפלסטיני, את המיל הפלסטיני, כן? ואנחנו לא... לא הרגשנו מעולם מצב של נזקקות, אבל אצל, אני זוכר גם אבי, בזמן שבי, אמי הייתה מנהלת את משק הבית. ומה אותנו לא עניין שום דבר, אנחנו בכלל, רמת הבילויים שלנו הייתה אפס, היא הייתה הרחוב או תנועת הנוער, לא שום דבר אחר. רמת המזון שלנו הייתה טובה מבחינת מה שאנחנו הבנו, ואנחנו למדנו ועבדנו והיינו עסוקים כל הזמן, ו... אבל לא היינו מבחינה, אם אתה מסתכל על מצב סוציו-אקונומי, בכלל לא יודע איך היו גם אחרים. אנחנו לא הרגשנו אף פעם שכאילו חסר לנו משהו, אבל חונכנו בהחלט להסתפק במה שיש לנו. תראה, לא היינו לבושים פחות טוב מאחרים, ולא היינו, אבל לא, אני לא זוכר משהו שנקרא בילוי בכלל, או, כן. או דברים מהסוג הזה. אבל זה, כך היה היישוב היהודי, כך היה גם הרחוב. היו ברחוב הזה משפחות שידעת אז, כילד, שאלה משפחות של עשירים, לדוגמה, או ידעת, אלה כן. שגרים על הקרמל, הם עשירים. אבל אנחנו ראינו בזה בכלל דבר פחות. זאת אומרת, אנחנו לא שייכים לעשירים. אתה מבין, ההסתכלות שלנו על החיים הייתה סוציאליסטית. זה דבר מאוד מעניין. פרוליטריון זה היה. של הפרוליטריון, בדיוק ככה. לא ראינו בדבר הזה משהו מיוחד. אבל לומר לך במבט לאחור שהיה לנו משהו שאני יכול להגדיר אותו עודפים, התשובה היא לא, בפירוש לא. תראה, ברשותך, כן. עכשיו אנחנו קצת נחזור אחורה, כן. לשנת 1939, כפי שדיברנו כן. קודם, כן. שנתייחס לאותה תקופה. בסדר. תראה, בשנת 39 השמיים קדרו. כן. החיצים האנטישמיים נחתו באירופה. בארצות כמו פולין, נקלטו היטב. בארץ, מה הרגשת? מה שמעת? תראה, אתה בתור ילד, שאתה כיום חושב על זה. אני בתור ילד, אני זוכר היטב את תחילת מלחמת העולם השנייה. אני זוכר אותה, א', מפני שבחיפה, שזה היה בסיס לוגיסטי רציני מאוד של הצבא הבריטי, החיפה התארגנה מהר מאוד למלחמה הזאת. זאת אומרת, אתה ראית בשמיים בלונים נגד מטוסים, אתה ראית את הזרקורים מהירים, אתה ראית את המפציצים האיטלקים שסיפרתי לכם שהפציצו את הרפיינרי, אתה שמעת על... על, זאת אומרת, זה כבר יותר מ-39 מה שאני אומר לך. ב-39, כמו שסיפר לכם, אבי קרא את העיתונות האנגלית, את הפלסטיין פוסט. והוא שידר גם כן, והדבר המיוחד שפתאום ראינו, שפתאום היה לנו ארגז עץ ענקי בזה,
שאפילו היה, הוא היה במרפסת, אנחנו גרנו בכלל, מבחינת החיים שלנו, הדירות שאנחנו גרנו בהן, זה דירה של שני חדרים, אלה דירות קטנות, זה לא דירות שאתה במושגים שאתה מכיר אותם היום, אבל אלה היו הדירות, ובמרפסת גם כן היית מאכלס כל מיני דברים, ופתאום ראינו שאבי, אני זוכר, סליחה, ממלא את הארגז הזה עם קונסרבים. וזאת אומרת, אני אחר כך בסיפור, אני גם יודע שאלה היו כנראה הנחיות לאגור מזון. זה די מוזר היה. אגב, הארגז הזה לא נפתח, האפגר הזה נפתח רק אחרי מות אבי בכלל. הוא בכלל לא נפתח כי לא השתמשנו בו בסוף המלחמה, איך אומרים, מפני שאחרת כל הקונסרבים האלה היו נגמרים. והם היו קונסרבים טובים מאוד, דרך אגב. אבל ב-39, גם בדיעבד אני יכול לומר לך, היה זעזוע גדול מאוד, ושמעת על המלחמה, אבל הזעזוע הגדול שהרגשנו אותו, פרזה אני זוכר כילד, זה שבחיפה דיברו על רומל שהוא מגיע לפלסטינה. זאת אומרת, ואז מאיפה אתה יודע זה? על הכרמל מתחילים להתבצר. ואז אתה יודע, חיפה זאת הייתה עיר לוגיסטית אסטרטגית של האימפריה הבריטית, של הצבא הבריטית, ואותו שכן דרך אגב שרוסי, שהוא יהודי ואשתו הייתה רוסייה, הוא היה... אני חושב, הפוך, הוא היה רוסי. הוא היה יהודי, הוא היה יהודי. הוא היה יהודי. כן, והיא הייתה רוסייה, והיה לו, הוא היה בחור חזק כזה, עם קעקוע כזה על הזרוע. כבר אז היו הקעקועים. לא, הוא היה יהודי, אבל אתה ראית שהוא רוסי חזק, יהודי, שעלה לפלסטינה, הביא את אשתו הרוסייה. הילדים בעצם הם לא יהודים, אבל אף אחד בכלל לא. גדלנו באותה שכונה, הוריי דיברו איתה, היא לא ידעה עברית, רוסית. להפך, הם קרבו אותה. והוא נוסע עם אוטו טרניקרופט, נדמה לי, כזה, על קו חיפה בגדד, בשירות הצבא הבריטי. זאת אומרת, אתה חשת את המלחמה ואת מה שקורה בתוך רחוב השילוח, אפילו, בתוך רחוב השילוח. ואבי כל הזמן עוקב אחרי, אין רדיו, אתה עוקב אחרי העיתונות, והדאגה מתחילה, הרגשנו את הדאגה, אני חושב שזה היה ב-40, 41, 42, כשרומל מתקרב למצרים. ואז החלק הדרמטי בתפנית של מלחמת העולם השנייה, וזה אני זוכר טוב, כשאבי עובר, הקרבות אל אלמן. כן. והניצחון באל אלמן, ואז הייתה איזושהי הקלה, ואבי אז, אני חושב שאמרתי לכם, אמר, האימפריה הבריטית תנצח. זה מה שהוא אמר, והוא הכיר את האימפריה הבריטית, הוא הכיר את הצבא הבריטי, קרבות אל אלמן היו דבר שדובר, ואת זה אני זוכר בבית, ואני זוכר את זה דווקא במובן החיובי של אם היה שלב של ההתבצרות, היה שלב של הנה מתחיל הניצחון. ועל זה אבי תמיד דיבר ותמיד קרה. כשתשמע שהגיע יום הניצחון ב-1945, בכלל כל הזמן התגאו אצלנו בבית, גם בבריטים וגם ברוסים, בשניהם. כי אצל אבי הצבא הרוסי היה דבר משמעותי מאוד, הוא בהחלט דיבר על זה. היו בארץ שירים רוסיים דרך אגב. אנחנו גדלנו בתנועות נוער שהמנגינות היו רוסיות בכלל. כן. זה הכל פלגיאטים של רוסיים על מילים, אולי אפילו של תרגום רוסי. ולכן, דרך אגב... זה עד היום. כן, והנטייה של אחותי הייתה די ברורה בעניין הזה. תראה, מדבריך שאתה כרגע סיפרת על מלחמת העולם השנייה, ההיבט היה כביכול דאגה מה שיקרה לנו, מה שיקרה ליישוב. נכון. מזה אפשר היה. כן, היישוב. אבל אני רוצה לשאול אותך בקשר מה שהתרחש באירופה ב-41, 42, 43, גטאות.
השואה, מחנות, השמדה, איפה? מה אתה ידעת? מה היה שונה יום אחד מהשני מאותה תקופה? מחוץ לראיה שאתה הבאת שנדאג בפני שלא יגיע רומל. תראה, הקשר שלנו עם סלונים או כן נותק. אנחנו לא ידענו משפחה. הייתה לכם משפחה גדולה בטח. וזה נכון, תכף אני אומר לך. הקשר שלנו עם מוסקבה היה. זאת אומרת, אמי אפילו סיפרת לכם שלחה חביות למוסקבה והיה לה בן צייך בצבא האדום. מה היה לה? סליחה? מה עמדת בצבא האדום? טייס קרב. מי היה? בן של אחות של אמי. אה. כן? אני חושב שסיפרת לכם את זה בפעם הקודמת. הוא היה טייס קרב והיה קשר, ולכן גם ההרצה שלנו, דרך אגב, לצבא האדום בא גם כתוצאה מקשר משפחתי בכלל. או בכלל, גם שהיה קרב ידוע של, נו, איך קוראים לה, לא סטלינגרד. אני פשוט מכיר. כן. הקרב ברוסיה זה הידוע הוא סטלינגרד. אבל לא משנה. אבל בוא נאמר על סטלינגרד. אני זוכר, תראה, את הקרבות האלה אני מכיר מהספרות הצבאית, אבל כן. אני מנסה לקשר אותם. אני לא זוכר אם אז דובר, אבל בכל אופן, נושא של קרב סטלינגרד גם כן היה בחדשות. זה גם כן, כן הייתה תפנית מאוד חשובה במלחמת כן. העולם השנייה, וזה החלק הרוסי שאני זוכר שגם דובר עליו בבית. אני מכיר את הקרבות האלה אחר כך כי למדתי אותם, כן. וקראתי עליהם, אבל אני זוכר את התפניות האלה, של מלחמת העולם השנייה, אבל השואה, הנושא השואה, אנחנו נחשפנו לנושא השואה בצורה רצינית עם תום המלחמה. זאת אומרת, בזמן המלחמה בבית היה ניתוק, איך אומרים, של באמת צער רב, איפה המשפחה מסלונים? זאת אומרת, אנחנו יודעים שישנה מלחמה, אנחנו יודעים שסלונים נכבשה על ידי הגרמנים, אנחנו יודעים גם שסלונים אחר כך שוחררה, זאת אומרת, היה קטע שלא לא דובר בו, אבל איך אומרים, זאת המלחמה, אתה לא יודע בעצם מה שכאן קורה. איפה אתה יודע, איפה נחשפנו פעם ראשונה לעניין הזה? נחשפנו פעם ראשונה לעניין הזה בעצם עם הניצחון, או לקראת הניצחון, לקראת הניצחון, אז מצד אחד, מאוד, הייתה שמחה גדולה מאוד ביישוב היהודי, תשמע, הניצחון באירופה, 7 למאי, קו נתון 9 למאי, דבר גדול מאוד. אבל מהר מאוד התברר כבר אז, שלעם היהודי הייתה שואה. אף אחד עוד לא קלט בכלל את הדברים האלה. טוב, אז כבר התחילו להגיע עולים. כן, ואז, ואיפה אתה נחשף ממש לעניין הזה? אתה נחשף לממש שפתאום אתה לא מבין איך שהבריטים, וכאן אבי מאוד רתח על הבריטים, מונים מהפליטים של עודי השואה, מה שנקרא, לא נותנים להגיע לארץ. שולחים לקפריסין. זו הייתה ההתקוממות הכי גדולה של אבי בהתבטאויות שלו כנגד הבריטים, וכנגד, כשהוא ראה אותם, גם סיפרתי לכם באחת ההזדמנות, הוא לא העריך את הצבא הבריטי אחרי מלחמת העולם השנייה, את המדיניות הבריטית ואת כל מה שנעשה לעם היהודי, כי הדברים נחשפו, איך זה יכול לקרות? איך זה יכול לקרות שאחרי הניצחון וגם הייתה בריגדה יהודית ואתה פתאום רואה ברחוב שלנו, אנחנו רואים את הכל, מגיעים הבחורים היהודים שהתגייסו לבריגדה והם משכנים אותם בבית הספר שם בעולם ההתעמלות. הם משפצים אותם בעבודה בכל מיני מקומות, כולל בחברת החשמל דרך אגב. ופתאום מגיעים פליטים, ובין הפליטים מגיעה משפחה שאלינו הביתה. ואנחנו גרים במקום הצר הזה, ופתאום מגיע זוג, אני לא יודע איך הם הגיעו אלינו, כתוצאה ממה, שהיא מגיעה אלינו הביתה,
ומיד אנחנו משכנים אותם בשני החדרים, ושמים מיטות באמצע החדר, והוא היה איש מאוד מעניין, שהיה לו מפעל גדול מאוד ברדום בפולניה, והיא הייתה אישה גם כן מאיזו משפחה אריסטוקרטית מאוד, ואחר כך הכרתי אותם, הוא הקים מפעל גדול חרסה בבאר שבע האיש הזה, אבל הם היו פליטים שאנחנו שיקרנו אותם, והם היו באיזשהו קשר עקיף עם המשפחה שלנו, מסלונים, ואני, אבי אמר, אותם מיד לקבל, זהו זה. תראה, מה שרציתי לומר לך, מכאן גם מסתבר, שהנוער לדוגמה בחיפה, הוא לא ידע כמעט שום דבר. הוא לא היה מורה. היום הלכו לבית ספר, גם מחר הלכו לבית ספר. היום היה כנס כזה של ריקודי עם. לא, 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 לא. אז היה גם מחר. בתל אביב הייתה תזמורת בערבים בבתי קפה, רקדו. ואם נצא, אם נצא מתוך הנחה, וזו הנחה היא גם מבוססת, שמנהיגי היישוב ידעו פחות או יותר, אולי יותר מאשר פחות, מה נעשה. האם לפי הראייה שלך, שאתה שופט כיום, ודעתך כמובן מאוד ראויה, האם זה היה נכון ככה לא לשתף את העם, לא להוציא הפגנות, לא לשנות את החיים הרגילים ולהיות שותפים בדאגה ולעשות הכל מה שאפשר עם היהדות באירופה? תראה, זאת שאלה קשה ואני אענה לך על השאלה הזאת בראייה שלי, כמובן בפרספקטיבה. בהחלט. תראה, ההתקוממות שלנו נגד הבריטים, כן, ומה שאבי שידר, הייתה כתוצאה מהשואה. הייתה כתוצאה מהשואה, שפתאום אתה שומע כל מיני דברים. אני אתן לך כמה נתונים, ולפני שאני עונה לך על השאלה הזאת, שאיך אנחנו נחשפנו לעניין הזה. ב-1945, אתה יודע, ב-1946 היו כבר משפטי נירנברג. ותדע לך, והסריטו אותם, וזה הגיע אפילו לפלסטינה, והקרינו את המשפטים האלה בקולנוע אורה בחיפה, או אנפי, אני כבר לא זוכר. אורה זה היה. אורה, כן. ואבי הלך לראות את זה עם אמי, ואז התחילו לדבר על השואה בצורה חריפה מאוד, ופתאום גם הקשר היה עם אחותה. השואה נכנסה בשני מסלולים אלינו הביתה. במסלול אחד זה שפתאום הייתה אינפורמציה עולמית, כן? שקיבלת אותה דרך התקשורת, דרך שהצבא האמריקאי או הצבא הבריטי באים לברגן בלזן, באים לכל מיני מקומות, ואתה פתאום שומע דברים שמקים אותך באלם. אבל אתה שואל, אתה לא יודע מה ידעה ההנהגה היהודית, אתה פשוט לא יודע. אבל אם נצא מהכם. אבל במבט לאחור, השאלה הזאת היא שאלה כל כך קשה, כי אתה היית צריך, כן, בעצם גייסת את מיטב הנוער לבריגדה היהודית, כן? עכשיו, וזאת אומרת, הייתה פעולה, שהבריגדה היהודית, היא גם היא חושפת לך אחר כך את כל מה שקורה באירופה. והיית צריך להיות פרטנר של הצבא הבריטי. והשאלה היא, האם ההנהגה היהודית ידעה, ובהנחה שהיא ידעה, הייתה צריכה לפעול ולעשות, תשמע, קל לענות ולומר שכן. וקשה, איך אומרים, להתמודד עם קבלת החלטות של ההנהגה הזאת, וקשה להתמודד אחר כך עם דברים שמתגלים לך במשפט קסטנר, לדוגמה, שזה היה זעזוע לא קטן גם כן. מגיע לזה. כן, אבל לומר לך במבט לאחור את מנהיגי היישוב היהודי
שהיו אנשים ציונים, אנשים ש, שבמידה מסוימת הסתכלו על המיקרו ולא על המקרו במבט של היום, אז כן, הם הסתכלו על היישוב היהודי בפלסטינה, כנראה יותר מאשר על העולם היהודי שהושמד באירופה, כנראה, ובהחלט הראייה הזאת אני נותן לציון מינוס. רציתי על מנת לשדר גם אובייקטיביות מהתקופה. באותה תקופה אפשר, היישוב ידע, עובדה, שכתוצאה מכך הלכו והקימו את הבריגדה היהודית. ואחת המטרות הייתה גם אולי להציל, ואחרי השחרור באמת הצילו. הבריגדה עשתה עבודה גדולה מאוד. התגייסו לצבא הבריטי. ובל נשכח, הצניחה של חנה סנש, גולדשטיין, שצנחו ביוגוסלביה, וכמו שחנה סנש הגיעה לבודפסט, כל הסיפור הזה. היה גם הסיפור הזה שבאו, בא שליח מבודפסט לקושטה. כן, נושא הסחר שלו, אנחנו מכירים את הסיפור. אתה, ואני בטוח שאתה יודע. כלומר, מצד אחד, היישוב, בוא נאמר, במידה זו או אחרת, ידע. השאלה, כמו שאתה מציין, אם בדיעבד נהגו כפי שנהגו, זה כל אחת עם הדעה שלו, שלו. האם היישוב היה צריך ככה שברובו כמעט ולא ידע? ולא ידע. היישוב עצמו? לא ידע. ברובו כמעט. לא, היישוב עצמו לא ידע. אני יכול לומר לך ש... אתה היית אז ילד. כן, אבל אני שמעתי, תראה, אני כמו ששמעתי. אבל יש, כמו שאתה מספר, ששמעת במשפחה על המלחמה וכל זה. על אל הלמד שמעתי, ועל סטלינגרד שמעתי. על סטלינגרד שמעתי, על אל הלמד שמעתי, על השואה לא שמעתי. הנה, עובדה, לא שההורים הסתירו, להם היה אינטרס גדול לדעת, ולא ידעו. כן שמעתי על ניתוק משלונים, זאת אומרת, אין תשובות, אין דברים. אבל זה היה כי ביכול במסגרת המלחמה היה ניתוק, לא מסיבה אחרת. לא. לא מסיבה אמיתית. אמת, נכון. אז איך שאומרים, אנחנו עוברים בעצב, על אותה תקופה, ונחזור לחיים שלך. תראה, אני רוצה להרחיב כאן נקודה מסוימת על השיפוט בדיעבד, על ההנהגה היהודית בתקופת השואה. זאת שאלה קשה, כי... ודאי. קשה מאוד, למרות שקל לי לתת להם, לא קל לי, קשה לי לתת להם ציון מינוס, והיום שאני יודע מה הם ידעו ועל העסקות למיניהם, אני זוכר בתקופה, אני משפט קסטנר, אתה זוכר את השנה? 61. לא, 52. לא, בדיוק. 62 זה... משפט קסטנר. זה אייכמן. משפט קסטנר. בטח. משפט קסטנר היה מבחינתי, אבי כבר לא היה חי, אבל אני היום... זיהיתי את ה... ואני דרך אגב, הייתה לי קרבה למשפחה הזאת, מקרית לגמרי. בתנועת הנוער הצופים, היה בחור בשם יצחק קסטנר, שאביו הוא התחתן עם אישה אמריקאית בזמנו, והם ציונים, עלו לארץ, משפחה ציונית, והיינו באותה תנועת נוער, והוא קיים עד היום, הוא איש נחמד מאוד. וכשהיה משפט, ואנחנו היינו חברים, ואני הכרתי את הבית הזה היטב, בית ציוני. וכשהופיע משפט קסטנר, ואחר כך התוצאה הייתה שהשופט הלוי אמר שקסטנר... מכר את נפשו. נפשו לשטן, והיה זעזוע כזה חזק.
שאתה בעצם, הוא השופט, זה אני אומר לך היום, הוא לא שפט את קסטנר, הוא שפט את ההנהגה הציונית. זאת אומרת, זה שקסטנר מכר את נשמתו לשטן, זה לא קסטנר, זה כל ההנהגה הציונית. זאת אומרת, קסטנר הוא בעצם הסמן הימני של אותה הנהגה, ולכן זה, ואותה הנהגה ציונית, איך אומרים, האש מכוונת על השינגים, על מה שנקרא. וזה אני אומר לך בדיעבד. כי קסטנר הופך להיות השינגים על גם. ובעצם לא קסטנר. זה... בדיעבד. כן, זה בדיעבד אני אומר. בדיעבד. כן. קסטנר, לפי השקפה של כל אחד, כן. הציל באלה... באותה רכבת, שקרנו באלף, עלו על אותה רכבת 1684. נכון, נכון. אנשים היו שם ציונים. תומי לפיד שייך לאותה משפחות שניצלו, נכון? היו גם אנשים ששילמו $1,000. נכון. בגלל מה? בגלל היו צריכים לשלם לאייכמן ולמרעב. נכון, נכון. $1,000 באותם השנים זה היה הון של כסף. היה סכום גדול. מה זה? זה רכוש של פנסיה של החיים. היו רבנים, היו... נכון, היו גם אנשים של... אנשים מקורבים שלו. זה טבעי. אז בואו נראה, כל אחד מאיתנו בסיטואציה כזו, אם היו באים אל קרוב משפחה, האם היית אומר, לא, אני לא מכיר אותך? לא, לא, לא. אבל היו גם דעות אחרות. אתה יודע שמהרכבת הזו היו אנשים שירדו ממנה. היו כבר על הרכבת וירדו משום מה, משאמרו, אנחנו לא מאמינים לגרמנים שהרכבת תצא... לכיוון שוויץ, הם היו הרי בברגן בלזן. אז היו גם כאלה. תראה, אני עוד פעם, זה מאוד קשה לשפוט את זה, אבל אני זוכר את המשפט של הלוי, השופט הלוי, היה משפט כל כך חזק, הוא היה בכותרות הראשיות, שאני אז, כנער, לא נער, כבר הייתי, שרתי בצבא, זה... אני חושב שכן, ואז... כן, 51, כן, אתה התגייסת. כן, ואז זה עיקה אותי בצורה, כשאמרתי, מה, זה קסטנר, איזה יכול להיות? אני הכרתי את המשפחה ואמרתי, זה משהו לא מסתדר אותי, ותראה, זה היה הלם. אנחנו חיפאים, זאת אומרת, ידענו במי מדובר. אבל היום בשיפוט לאחור, במבט לאחור, שאתה חושב על זה, אז זה בעצם תוכחה להנהגה, למרות, שבשיקול כלכלי קר, כן, אתה יכול לתת לזה כל מיני פרשנויות כאלה ואחרים. קסטנר סיים את חייו בצורה אכזרית ביותר. וזה דבר מאוד, זה כאילו, איך אומרים, מקדו את האשם על בן אדם אחד. וכאן בדיעבד אני חושב שזה לא נכון. אני לא יודע, שם מה היה, מה הייתה אשמתו, זה שהיה... לא, זה לא נכון. הרוצח, אם זכור לך, היה מנקס. בטח, ודאי שאני מכיר, אני מכיר את הסיפור, עקבתי הרב, אבל אני אף פעם לא רציתי לתת תשובה לשאלה הזאת, כי אמרת, אל תשפוט אדם כשלא הגעת למקומו. לכן, כשאתה שואל אותי עכשיו, אז אני בעצם חושב ש... אם אני מסתכל על זה, שקסטנר היה קורבן לא פחות באופן אישי, איך אומרים, מהקורבנות או מאלה, הרי הוא ניסה להציל אנשים, הוא היה בפוזיציה של שליח, הוא קיבל מנדט, והוא בעצם, הוא שם בריש גלי על ידי, לא סתם על ידי מעמד של בית המשפט העליון, זה לא... זה לא אשמה... בית המשפט זיכה אותו. כן, בית המשפט, סליחה, בית המשפט זיכה אותו. אבל על ידי השופט הלוי, שזה היה שופט... היה שם דן יחיד. כן, זה היה... זאת הייתה טראומה. זאת הייתה טראומה, ובאמת, בדיעבד, ההנהגה היהודית מצאה את השינגים על באותה תקופה. אם אני לא רוצה לסכם את זה גם ככה,
קשה לי מאוד לתת תשובה די ברורה לנושא הזה, כן. מאוד קשה לתת תשובה על זה. אם כך... כי הוא הציל באמת הרבה אנשים גם, כן. הסיפור הוא מאוד רחב. סיפור מורכב, זה לא תשובה בסופו. גם רחב, שהוא גם נסע עם בחר, וביקרו במחנות על מנת לעכב את ה... את השליחת האנשים למחנות, לאושוויץ. קשה מאוד סיפור, להתייחס. יש הסיפור של ברנט שהוא הגיע לקושטה, לקוסטנטין, ועל אשתו הנזי בבודפסט. הסיפור יותר מדי רחב. הסיפור הוא רחב ולכן קשה לתת על זה תשובה. אבל בואו נחזור. אבל לנקודת זכות לקסנר, בזכותו בהחלט יש הרבה אנשים שחייבים, משפחותיהם את חייהם לקסנר. גם את זה צריך לא לשכוח. כן. נכון, תראה, פה הייתה שאלה גם של, יש אולי מסקנות שמשפט דיבה, לא צריך תמיד למהר לעשות. נכון, תראה, כבר היה... זה התחיל ממאמר קטן בוויקלט, בעיתון ההונגרי, שאילו לא היו מעוררים את זה, אף אחד לא היה יודע מה שכתב מלכיאל גרינוולד. נכון. אף אחד, היו עוטפים את זה, את העיתון הזה אחרי יום יומיים, אתה יודע מה שהכי מפתיע אותי? אני אגיד לך מסקנה אחרי זה. כן, אבל אני אגיד לך מה הכי מפתיע אותי. התקופה של קום המדינה, כמו שאמרתי לכם על אבי, אבי לא היה שייך לממסד ולאיפה הוא שילם על זה, במפאי לא הייתה לך עבודה. התקופה של קום המדינה הייתה תקופה של שלטון טוטליטרי, שלא נתבלבל. היה פה שלטון יחיד. זה אמנם דמוקרטיה, אבל זה לא הייתה בדיוק דמוקרטיה. אף אחד שלא הייתה, זה היה שלטון יחיד של בן גוריון במשך 15 שנה. ולכן אני די מופתע שבתקופה ההיא, כן, המשפט הזה התגלגל לזה שמצאו את קסנר ואת... שאף אחד לא יכל מה שנקרא... לומר, חבר'ה, אל תתעסקו בנושא הזה, כי בתקופה ההיא יכלו לסגור דברים בצורה של צנזורה, בשיטה טוטליטרית, ומשום מה זה נפרץ. אתה יודע, אני, המון, המון פרשיות של התקופה ההיא שעד היום לא יודעים אותם בכלל, כן? היו שאתה לא יודע, תראה, היה מקרה גם כן שעוד פעם, בן גוריון עמד תמיד בכל מיני דילמות, אני חושב שזה, הדברים האלה הגיעו אליו. משפט טוביאנסקי, אם אתם זוכרים אותו. כן. שהוציאו להורג בן אדם, שבן גוריון אחר כך, איך אומרים, התנצל. אצל בן גוריון, לפי דעתי, היו קונפליקטים אישיים בדברים, שקשה לי לחשוב שדברים לא הגיעו לידיעתו בזמן אמת. כי הוא היה בהחלט שליט יחיד. אבל הוא גם ידע איך לתמרן, מה שנקרא, ו... להוציא את ההרמונים, שמישהו אחר יוציא את ההרמונים מן האש. עד היום אני לא בטוח שכולם יודעים מה, איזה החלטות היו בכל מיני מקומות. תראה, אם מה שמתועד זה נפרד בסוף היהודים, אבל הדבר המפתיע שזה יצא בצורה כפי שזה יצא. כן, זה יצא לא טוב, מה שנקרא. כן, אבל אל תשכח מי שכל זה גרם... זה היה הסניגור אני יודע בדיוק של, של מלכיאל גרינוולד שמואל תמיר. כן, אני יכול לומר לך. ואתה יודע ש... באיזה צד הוא היה. הכרתי את שמואל תמיר, ואני יודע בדיוק איזה צד שהוא אז היה. אז הוא דאג. בטח שהוא דאג, הוא היה איש חזק מאוד, איש ממולח וחכם, אבל... ואתה גם יודע, אם אתה... מספר על מחנות, אז אתה יודע גם באיזה מחנה הוא היה. בטח, שמואל תמיר. ודאי שהיה משפט שהוא שפט את ההנהגה. אז זה בדיוק העניין, זה בדיוק העניין. זה היה מול ההנהגה. תראה, זה ששמואל תמיר בצד הפוליטי שאני הכרתי אותו היטב, הוא גם כן מת משברון לב, הבן אדם, האיש הטוב הזה. הוא היה איש פוליטי, צריך להבין. הוא עמד מול ההנהגה.
אבל בתקופה ההיא, כשאתה קראת את העיתון, אתה לא בדיוק קלטת את הדברים. אתה קלטת שמצאו אחד בשם קסנר שתראה מה קרה איתו. עם השנים, אני היום מסתכל על דברים אחרת, אז אתה מבין את הפוליטיקה, אתה מבין את ההתנגשויות, אתה מבין את השלטון הטוטליטרי, אתה מבין את המאבק של מנחם בגין במשך עשרות שנים, לאן שהוא הגיע, אתה מבין את ההתנגשות בין האידיאולוגיות האלה, אתה מבין הרבה דברים שאתה לא הבנת אותם אז. אז לא הבנת אותם. אני, לשמחתי, יכול לומר שכנראה אני הבנתי מבחינה אידיאולוגית את הדברים מגיל צעיר בגלל חינוך. בגלל חינוך שהערך שלו היה כבוד. הערך שלו היה כבוד לאומי, הערך שלו היה ממלכתיות. הערך, זה בגלל אותה מקריות של חינוך של אבי בתקופה קצרה מאוד של שנים. אבל הייתי חריג בעניין הזה במשך כל השירות שלי דרך אגב. כן? כן. ידעו את דעותיך? לא רק שידעו את דעותיי... תראה, כשהייתי קצין צעיר ברמות שזה לא היה... היה שלב ארוך, דרך אגב, שהיה נתן לי באמת אורך נשימה שלא הפריע לי, שכולם ששירתת בצבא, כן, בתקופות שאני שירתתי, אז ביטחון המדינה היה כביכול, מבחינתי, א-פוליטי. זאת אומרת, אתה יכלת גם לחנך, איך אומרים, לשנוע ערבים, ואתה יכולת לחנך, כל מה שטוב לחינוך המדינה ולהגנת המדינה, ברמות של הקצונה הבחירה, אין פוליטיקה. זאת אומרת, שום דבר לא הפריע לי. מתי אתה התחלת להרגיש את המימד הפוליטי, זה בשלב הרבה יותר מאוחר. בשלב הרבה יותר מאוחר בדרגות הבחירות. אתה לא הבנת בכלל, בתקופה הזאת שאני שירתתי, שאנשי האל לחי ואנשי האצל, איך אומרים, קיבלו מספרים אישיים אחרים לגמרי מאשר אנשי ההגנה. אתה בכלל לא הבנת שכל המינויים של כל הפיקוד שהיה מעליך, אלה היו מינויים פוליטיים, שקודם כל הזהות שלהם הייתה שייך לכיוון הזה, אבל לא כיוון, הרי פירוק הפלמ"ח, כששמעת על פירוק הפלמ"ח, לא הבנת בדיוק את העניין הזה. הבנת, שידרו לך שזה ממלכתיות, שלא יכול להיות עוד גוף. אבל לא הבנת, הרבה שנים גם כן, למה אחד כמו יגאל אלון, לדוגמה, לא נהיה רמטכ"ל צה"ל אחרי מלחמת העצמאות, שהוא היה בעצם המצביע הכי טוב במלחמה הזאת. הרבה דברים... אתה אומר את זה מבחינת ידע של צבאים. בטח, ודאי. אני אומר את זה הכל בדיעבד. אני אומר את זה כשאני למדתי דברים. אני הכרתי את גל אלון, אני הכרתי את כל האנשים האלה. דרך קודם כל למדתי את מלחמת העצמאות, והכרתי את גל אלון, וקראתי את הספר שהוא כתב, מסך של חול, לדוגמה, לפני מלחמת ששת הימים. ושאלתי את עצמי את השאלה הזאת כקצין צעיר, איך הבן אדם הזה לא נהיה רמטכ"ל? אתה מבין? אז הרמטכ"ל היה דורי, והרמטכ"ל אחרי, סליחה, הרמטכ"ל היה, כן, דורי, ואחר דור. כך ידין, ואחר כך מקלף, וזה לא היה, ואחר כך דיין, ואתה רואה, אין רמטכ"ל שאיננו שייך בכלל לממסד הפוליטי המפייניקי, אין דבר כזה בכלל. לא, איך אומרים, עד שמונה, בוא אני אומר לך, כל מי שמונה, בלי יוצא מן הכלל, אז כשאתה מסתכל על, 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 על אלופי צה"ל, כן, לדורותיהם, אז אתה לא תמצא שם כאלה שהם לא שייכים לממסד הפוליטי השלטוני. תדע, בתקופה... עד רפול. עד רפול, גם רפול, דרך אגב, שינה כיוון מתקופה מסוימת. גם הוא שייך אבל רפול שינה. הקצינים היחידים, שאני הייתי במטה הכללי, דוגמה, הקצינים היחידים שקודמו, שהם לא על הבסיס הפוליטי הזה, לדרגת אלוף, זה משה בריל, זיכרונו לברכה, כן? ואני. זה הכל. זאת אומרת, שנינו, דעותינו, למרות שלא היינו חברי מפלגה בכלל, אבל למשה בריל, הרקורד שלו, לדוגמה, היה האצל, לי לא היה רקורד כזה, ו...
ואני דעותיי היו דעות, תקרא לזה, אני לא אוהבת, אני לא אוהבת המילה ימני בכלל, ציוניות. אני, אצלי הדעות שלי, אני קורא לזה דעות ציוניות, אבל, והם קוראו לזה דעות ימניות. עכשיו, ההתנהלות שלי הייתה תמיד בכיוון הזה, לא מפני שהייתי שייך לזה. ואמר לי רמטכ"ל שמונה אחרי מלחמת יום הכיפורים, בוא נאמר כאן, מוטה גור, שהוא מפייניק, כן? והוא לא מונה סתם, הרי מי שהיה צריך להתמנות אחרי מלחמת יום הכיפורים, מבחינת התפיסה, ואמר, זה היה אריק שרון. הוא היה בעצם האיש שהיה לו את הקרדיט הכי רציני כמצביא במלחמה. והוא לא מונה. עכשיו, אני הייתי סגנו של אריק שרון, אתה תגיע לזה. נגיע לזה. תגיע לזה, אבל למה אני אומר לך? כי הנושא הפוליטי הוא בעייתי מאוד, ובחוצפה בלתי רגילה אומר לי מוטה גור, בשלב שהוא מתמנה, והוא הכיר אותי היטב, והוא ידע מהם הכישורים שלי. הבעיה שלך, הוא אומר, זה לא הכישורים שלך. הוא אומר לי, הבעיה שלך, אתה לא משלנו. הוא אמר לי את זה באופן הכי. זה, אלה הם המילים. והמילים האלה. עכשיו, הוא הזכיר לי, לא משלנו את אבא שלי, לדוגמה. אבל, אתה יודע מה, אתה לא קלטת את זה בתקופה הזאת. עכשיו, שאיזר וייסמן מתמנה להיות שר ביטחון, איך אומרים כל זה, אז אני נהייתי אלוף, אתה מבין? אבל לא מפני שהייתי חבר מפלגה. אני לא הייתי חבר מפלגה בכלל. אני, כל המינויים שלי, כדי שתדע, הם, בתפקידים אחרים, הם לא מינויים מפלגתיים בכלל. אבל מה? הדעות שלי, הזהות שלי, השידור שלי, התאים לגוש הימני. כן. בשלב מסוים, איך אומרים, שאלו אותי, אחרי שקיבלתי את כל התפקידים, לא לפני זה, הייתי מנכ"ל משרד התחבורה, אנחנו גולשים כעת לתקופה אחרת, אז אני לא זוכר מי ששאל אותי, זה היה לפני הצבעות, אמרתי, מה הזהות שלך? אמרתי, אני תומך בליכוד. אז אמרו לי, אז תהיה חבר בליכוד. אז מישהו אמר לי, אולי אתה רוצה להיות חבר במרכז? אמרתי, לא, אני לא רוצה להיות חבר במרכז, ואני לא רוצה, אבל מה? אני בהחלט מציג את עצמי כחבר ליכוד, כחבר ליכוד, בתקופה של מנחם בגין, כן, כי הערכתי אותו מאוד וכאן, אבל המינויים שלי עד אז לא היו על בסיס שהייתי חבר בליכוד בכלל. אני מוניתי לקונסול... באופן מקצועי. באופן מקצועי, לקונסול כללי, למנכ"ל משרד תחבורה, לכל התפקידים האלה. ולכן, נפרט את הכל. על זה נפרט בהמשך, לא, כן. לא עכשיו. כי הנושא הפוליטי הוא נושא חשוב מאוד בהבנת התפתחות היישוב, הוא נושא חשוב מאוד בהבנת ההנהגות, הוא שייך גם כן לשאלה הזאת שאתה מדבר עליה, על השואה ועל האחריות המנהיגות הפוליטית. הוא העוצמה הכי חזקה שמשפיעה על איך אנחנו הקמנו את המדינה הזאת. ובטוב וברע. אז יש, אבל הרבה, הרבה טוב יש פה גם כן. אסור להתעלם מהעניין הזה. תראה. אני יכול להגיד משהו? תודה. אני רוצה להגיד משהו עכשיו מהזווית הדוקומנטרית. כן. אני רוצה לדמיין בעוד 25 שנים, כן. יושב סטודנט שלומד לימודי ארץ ישראל באוניברסיטה, כן. שם אוזניות ומקשיב לקטע הזה, דרך האתר של תולדות ישראל. זה יהיה מעניין באמת. זה שיעור. כן. וככה זה עובד. זה חזק מאוד. תודה. כדי להבין את זה. תודה. תראה. בוא נחזור. כן. ברשותך. כן. לצופים. בוא נחזור בק. כן. תראה, בוא נחזור בק ל-1945. משהו כזה. כן. תראה, 1945 היא תפנית רצינית מאוד ביישוב היהודי. אחרי המלחמה, אחר כך אוגוסט 45, הקיבוץ כניעת יפן. היישוב היהודי שמח. זאת אומרת, יש בו שמחה, יש בו התרוממות רוח, יש בו... ואני... אני התחלתי להבין את האחריות שלי ואת העיצוב האישיות שלי אחרי הבר מצווה. כי בעצם השלב הזה שנאלצתי ללמוד, לומר את ההפטרה בבית הכנסת, זה היה הכל בהנחיות אבי. זאת אומרת, זה היה השלב שבעצם מיקם אותי, בראש ובראשונה, תבין, אצל אבי העניין היהודי היה מאוד חשוב.
הוא הזדהה עם, כפי שאמרת לכם, עם גישות היסטוריות, גם כן, פרופסור קלאוזנר בזמנו שכתב את תולדות ישראל, נדמה לי. הוא הזדהה עם, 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 עם תפיסה שבראש ובראשונה הזהות שלך והכבוד שלך הוא עם היהודי. זה דבר, לא דיברו על ישראליות, אז דיברו על יהודי, אם אתה יהודי או לא יהודי, קו נטוי ציוני, כי גם משנתו של הרב קוק הייתה רלוונטית בתקופה ההיא, שאם אתה היית בארץ ישראל ואתה הבנת את תורת ישראל ואתה שייך לעם ישראל, אז בלי הרבה פרשנויות. והבר מצווה הזאת הכניסה אותי לאיזשהו תלם, פתאום הנחתי תפילים ופתאום עשיתי את כל הנועלים, כי אצל אבי, אבי לא הניח תפילים, אבל הוא טבע ממני לבצע את כללי הטקס, שאני אבין לאן אני שייך. טוב, אז הייתה תקופה מסוימת, והצד הזה היה מאוד חזק, והוא השתלב אצלי, זה היה ב-46, כן? הוא השתלב אצלי מאוד מאוד עם מה ששמעתי כבר על מה שקרה לעם היהודי, עם השואה, עם זה התחיל לחדור בי. אם אנחנו עוד כן. בילדות, כן. רציתי לשאול, מי היה גיבור ילדותך? אני אולי משער אולי על התשובה, אבל... תשמע, אבא שלי היה גיבור ילדותי. כן. הוא היה הדמות, הוא היה גיבור ילדותי. לא, זה היה באמת, הוא גם גיבור היום אצלי. כי למרות התקופה הקצרה, כי הוא היה... תראה, הוא הביא לי ערכים, גם נחותי, וגם... ולמי יש חלק, אני לא רוצה שתגמדו את החלק של אמי שאתם שומעים אותי, כי אמי הייתה פרגמטיסטית, ואימי, איך אומרים, ידע לשמור על המשפחה היטב, אבל אבי היה בו את הדבר שנתן לך את המימדים של מה זה כבוד לאומי, מה זה הציונות, מה זה אהבת הארץ, מה זה האי-תלות, העצמאות, הדברים, ויושר. לדוגמה, אני אחד הדברים שאני גאה בהם זה שאני חונכתי על תפיסה של יושר והבנים שלי הם באותו תלם. זאת אומרת, העניין להיות ישר, להיות אמין, לא להיבעל, לא לפחד, איך אומרים, להיות חזק, אלה דברים שהיו, איך אומרים, זה היה החינוך. זה היה החינוך, זה היה. ואתה... כן. בתשובה לשאלה הקודמת כן. שלי, כן. אתה באמת אמרת דברים ששכנעת את השומעים על האופי והחינוך שקיבלת מאביך בדרך כלל, אולי אנשים ששואלים אותו מי היה גיבור ילדותך הזה או איזה גנרל. או איזה סופר ידוע, כן. איזה מי שכתב איזשהו רומן, כן. והנה אתה התשובה שלי האבא. היא חד משמעית. כן. באמת חד משמעית. אבי אפילו נטע בנו, גם בי וגם באחותי, את הצורך ללמוד. זאת אומרת, ללמוד להיות אפילו בלי שום קשר להשכלה הפורמלית. אנחנו ראינו את האבא שלנו תמיד קורא ספר רציני. הספרים שוב כפי שסיפרתי לכם בעבר היו רציניים ביותר. הוא היה אוטודידקט ברמה הרבה, אומר, המושג השכלה, המושג ידע, המושג סקרנות, זה, במקביל, אמי לא הייתה פחות טובה ממנו בנושאים האלה. לאמי הייתה השכלה פורמלית יותר טובה מאשר שלו, אבל הוא היה טיפוס מאוד מאוד מיוחד שאני יכול לומר שהוא בהחלט היה הגיבור שלנו. כן. אז אתה בצופים, כן. גם בחלקו היו גם הכנות צבאיות, אימונים. כן, ואני אגיד לך איך זה התחלק, אנחנו מדברים על השנה כרגע, אנחנו נמצאים כבר... 46. 47 כבר אני חושב, זה כדי כן, לדייק, משהו כזה. כבר 47. פתאום הצופים, קיים דבר פתאום שקוראים לו, חגם קראו לזה,
אני לא זוכר בדיוק את ה... חינוך גופני מוגבר. נכון. אבל, וזה היה כבר, זה לא הייתה, זה לא היה באחריות הצופים. זה היה משהו ברמה של בית הספר, או אני לא זוכר, אני אפילו יכול, לא זוכר בדיוק את זה, אבל פתאום אתה נכנס לאימונים של הגנה עצמית, של נוער. והשיעורים היו שיעורי כפאפ, מה שנקרא קרב פנים פנים עם מקל, שיעורי ג'ודו, ואנחנו היינו, זה התאים לנו, התאים לנו. ואחר כך קראו לזה גדנה, אבל לא בתקופה שאני מדבר עליה. ובתנועת הצופים, אנחנו משתלבים, אנחנו רואים, אנחנו נכנסים כבר למה שנקרא לקפטט בנובמבר, כן. 1947, ואתה, יש איזו שמחה אדירה, שאתה היה בחיפה, היה, ישנו מקום שנקרא כיכר השעון. זה ברחוב, בהצטלבות שם של רחוב הרצל, אם שכחתי את הרחוב שיורד שם. ושמה ברמקולים, שמה שידרו גם, גם שם היה השידור של ההצבעות בלקס אקסס. כן. ושמחה בלתי רגילה. ואנחנו הולכים לרחובות, ואבי, אבי כבר במצב בריאות אחר, אבל הוא מאוד שמח, והנה באמת החזון הציוני מתחיל להתגשם, ומכאן מתחילים, בעצם מתחילה מלחמת העצמאות, מאותה הכרזה, מאותה הכרזה, כמובן הערבים לא מקבלים את זה, כמובן. בוא נאמר, הערב הזה, הלילה הזה, האירוע הזה, כן, זה אירוע, זה אירוע. לא, זה נחרט ממש בזיכרונך. כן, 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 באופן מוחלט. הייתי בכיכר, מה שנקרא. הייתי בכיכר השעון בחיפה, אבי שלח אותי אפילו לשם, אמר לך, תשמע, הוא לא הרגיש טוב, אני לא זוכר בדיוק מה שהיה, ואני סיפרתי את החוויות, זה היה משהו דרמטי, זה היה... התגשמות חלום של אלפי שנים. אתה בחיפה, באדר הכרמל, בתקופה ההיא, אתה הכרת את האנשים. אנשים מכירים, אפילו שהיית ילד. אז ידעת, זה מרחוב השילוח, או מזה, זאת אומרת, ואתה שם, זה היה, זה שודר. זה שודר שם. וזה היה דבר מרתק. אני כילד זוכר את זה. הייתי בן 14. זה היה דבר מאוד מיוחד, כל החברים שלי בתנועת הצופים, זה היה המוני, זה היה המוני, זה היה מרתק, היה מרגש, ואני זוכר את האירוע הזה, שאני זוכר את זה אפילו, זה היה שעות הערב, כן? זה הרי השעון כבר, שעות היום התקצרו, זה היה בהחלט אירוע שאני זוכר אותו היטב, ואני זוכר שמי החל, מהתקופה הזאת כבר מתחילים לשמוע על כל מיני רציחות והרוגים ומאבקים, ואתה מתחיל להבין שאתה נכנס למאבק על קיומך, על קיומך, ועוד לא מכריזים פה על מדינת ישראל, או פה אין טוב שום הכרזה, יש מה שנקרא הכרה במדינה היהודית על בסיס חלוקה 47, שהיהודים מקבלים אותה והערבים לא מקבלים אותה. וזה, ואתה פתאום מבין את מה שאבי תמיד אמר לנו, את הקונפליקט הבלתי רגיל, שהערבים אף פעם לא יקבלו אותך כאן. וככה אנחנו נכנסים למלחמת העצמאות, כן. אני רוצה להוסיף רק אינפורמציה אחת, באירוע הזה בחיפה, כן. מה שאני יודע, הרב הראשי של העיר מולדבסקי, כן. קיבל התקף לב מרוב התרגשות, ונפטר באותו לילה. א', אני לא זוכר את זה, אני לא יכול לומר לך, אבל מבחינה היסטורית כנראה שזה נכון, ואני, אבל אני, הייתה התרגשות אדירה. אבי לא הרגיש טוב, כי הוא היה כבר חולה, והמחלה חרסמה בגופו, אבל זה הייתה, זה אחד הפעמים, איך אומרים, בתקופה שהוא היה מאוד מאוד שמח, וראה בזה ניצחון גדול מאוד של הציונות. של הציונות, ו... של הכרת העולם במדינה היהודית. זאת אומרת, אצלו זה המשך של בלפור. זה היה דבר מאוד משמעותי, ההכרה. אצל אבי בכלל, אבי היה המושג של הכרת העולם בעם היהודי, אחרי מלחמת העולם השנייה.
הכרת העם של הציונות שלו, של הכר... הייתה מאוד חשובה בשבילו. זאת אומרת, הוא לא היה יכול לקלוט שהעולם לא יכיר בנו בצורה כזאת. ובשבילו זה היה דבר ש... ועוד פעם, אני חוזר לרוסים ולאמריקאים, דרך אגב. הרוסים הצביעו די יורה בזה, זאת אומרת, זו הייתה הצבעה מאוד מאוד חשובה גם כן בשורשים. ששני העולמות תמכו. כן, שני העולמות תמכו בהקמת המדינה היהודית. זה היה מאוד מאוד משמעותי. כן. זה בהחלט נכון. ומכאן אתה מתבגר במהירות עצומה. דר בן 14, אתה פתאום רואה ברחוב שלך את האלה שהם בני 16, כן? הם כבר נמצאים ברמה של ביטחון אחרת לגמרי. ופתאום מתגייסים, עוד אין צהל, עוד אין, זה העסק הזה נכנס לפעילויות של ההגנה והאצל. והפלמ"ח. והפלמ"ח, והלחימה, מלחמת העצמאות זה לחימה של כל הגופים שהממסד היהודי בפלסטינה בנה אותם. זאת אומרת, יש לך פה את הפלמ"ח, יש לך פה את ההגנה, ארגוני מה שנקרא הטרור כביכול, הם פתאום חלק אינטגרלי מהמערך הזה של הלחימה, ואתה מרגיש שאתה בעצם מתבגר במהירות עצומה, ואתה שואל את עצמך, איפה אתה פה? אז אני מצאתי את עצמי פה מהר מאוד בקרב על חיפה. ובקרב על חיפה, את אותם, את אותו חגם, את אותו, את אותם, פתאום אני משובץ שם בקרץ בין עמדות בין העיר, ואני זוכר שאני רצתי באיזשהו מקום לרחוב החלוץ, להביא, הייתי צריך להביא, להודיע למטבח הפועלים שהיה ברחוב החלוץ, עד כמה שאני זוכר, שיכין אוכל למגינים בעמדות. אז אני כרץ, אמרו לי להעביר מסר כזה, וירו שם, ואני הייתי נורא מרוצה מהפעילות הזאת שקיבלתי, והייתי נער 14 וחצי, אני לא זוכר בדיוק כמעט, ואני פתאום ניגש שם, קיבלתי שליחות, אז אני מודיע בכל רם, נא להכין, אני לא זוכר בדיוק, את האוכל הזה והזה. אז מסתכלים על הילד הזה, אומרים, כל יש לו, הוא ילד, אבל כל יש לו, אני זוכר את המשפט הזה. והרגשתי הרבה כבוד וגאווה בשליחות הזאת, ששעיר חיפה שוחררה. שם גם כזה, אני חוזר לאבי, אבי היה כל הזמן בחברת החשמל, ובתקופה קשה מאוד נהרגו סטודנטים שלו. אחד הסטודנטים שנהרג שם בקרב על אקו כבר זה היה בחור בשם בן ציון קיפנס, שאבי מאוד חיבב אותו והכשיר אותו, הוא היה תלמיד בטכניון. משפחת הסופרים קיפנס? לא, אני לא יודע מאיזה משפחה, אבל אבי מאוד חיבב אותו, ואני יודע שאני הלכתי לפקוד את קברו, קבר צבאי, הוא לא רחוק מהקבר של אבי, כי אבי דיבר עליו מאוד בהערכה בזמנו. כך ש... חיינו את התקופה הזאת, כן. רציתי שתביע אולי דעה על אלטלנה. או, תשמע. אלטלנה בהחלט הייתה סיפור קשה מאוד. אני בהחלט זוכר את אלטלנה, ואני זוכר אחר כך כנער שבאתי לראות את האונייה הזאת על ה... בחוף תל אביב, עליי השפיע רע מאוד. אני לא האמנתי ולא תפסתי בכלל כנער, אני הייתי נער בו, שיכול לקרות דבר כזה. וזה היה אירוע עצוב מאוד, זה היה אירוע עצוב מאוד. וכמובן, עם השנים, עכשיו אתה שואל אותי על דעה. או מה אתה חושב, בדיעבד, בדיעבד, כמו שאמרת, בדיעבד, בדיעבד, אני חושב שהיה אפשר למנוע את אלטלנה. אני חושב שלמרות, תראה, בן גוריון, אני צריך להבין פה משהו, עמד בפני החלטות קשות מאוד, והוא היה צריך להוכיח מנהיגות חד משמעית. ואני קשה לי לשפוט את בן גוריון. אני
זה לא דבר קל לשפוט מנהיג ברמה של בן גוריון שקיבל החלטה ב-A באייר ב-15 למאי ב-1948 מול אופוזיציות פנימיות ומול להכניס את העם היהודי למלחמה בתנאים כאילו נגד כל הסיכויים לבוא אליו באיזושהי טענה כולל על אלטלנה. זה קשה מאוד כי אתה צריך... אתה משתדל להיות מאוד אובייקטיבי. כן, אבל מה, אני לא אהבתי את, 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 את המקרה הזה ואני גם לא אוהב אותו היום. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי שאני מדבר על מנהיגות וברמת המצביעות הלאומית, קבלת החלטות כזאת, אני לא בטוח שהייתה קלה לבן גוריון דרך אגב. אני בכלל לא בטוח. יש להניח. אני רוצה לומר שאני פגשתי, לי הייתה הזדמנות בלתי רגילה להיפגש עם בן גוריון. ואני כשהייתי קצין צעיר, הוא כבר היה בשדה בוגר. בן גוריון היה איש בהחלט שאני מכבד ומעריך מאוד, עם עקרונות, עם אידיאולוגיה, עם הבנה. איך, עם החלטות. אין כמו בנושא החלטות. וששמר על האינטגריטי שלו, ועזב את השלטון, והלך לשדה בוקר. זאת אומרת, אתה מדבר על אישיות ברמה הכי גבוהה שהייתה לעם היהודי בארץ ישראל. אני כבר אומר לך את זה, מנהיג עם קבלת החלטות ברמה מצביעותית, אין שני לו. ולכן, אני גם היום, אני כאבתי את העניין, אני לא יכולתי לסבול את התופעה הזאת, אבל אני לומר לך בדיעבד, עם ההחלטה של בן גוריון, ביצע אותה יצחק רבין, הייתה במקומה, גם היום אני לא יכול להיכנס לראש של בן גוריון, אני יכול לומר לך שישבתי בביתו של בן גוריון, גם בתל אביב וגם בשדה בוקר, כקצין, פעם כסגן שהייתי ופעם כסגן אלוף. בנסיבות. בנסיבות שהוא היה בשדה בוקר דרך אגב, אחר כך הייתי מטריך במכללה לפיקוד ומטה, שהיה נושא של גבולות ארץ ישראל, אז ריינתי גם אותו וגם את סנה דרך אגב. זה אנשים רציניים ביותר. אתה מדמיין, משה סנה, אנשים רציניים ביותר, איש רציני ביותר משה סנה, למרות שהוא הזכיר לי את המפלגה הקומוניסטית. אבל הוא היה מפקד ההגנה גם כן. תראה, בדיעבד... הוא היה בהרבה מקומות. משה סנה איש רציני ביותר. אני ישבתי איתו בבית עם צוות של המכללה לפיקוד ומטה, ובאמת זה היה, זה סיפור מרתק בפני עצמו. אבל את בן גוריון ביקרתי, נתנו לי תפקיד להיות שם מפקד על הערבה בזמנו. קצין בדרגת סגן, בכלל מה שנתנו לקצין בדרגת סגן לעשות, זה פשוט בא לי אומן היום. הייתי קצין המבצעים של גדוד 82, והייתי נע מהגבול הירדני, כן, מפטרל, ואחר כך הוא עושה סיבוב ומגיע לשדה בוקר, ויושב אצל בן גוריון ושומע את בן גוריון. אז בן גוריון, מבחינת אישיות, שבד זמנו, עם קבלת ההחלטות שלו, עם היכולות שלו, אין שני לו. אין שני לו. והמדינה הזאת חייבת לו את הזכות ההיסטורית הזאת, כך שכל מה שאתה תגיד על בן גוריון, בטוב וברע, המאזן שלו הוא חיובי, והוא בהחלט... מנהיג. מנהיג הכי חזק והכי רציני שהיה בתקופה ההיא. ולכן, קבלת ההחלטות שלו בנושא הזה של אלטלנה, אני יכול... זה, כל מה שאני אגיד הוא... הוא עניין יותר אמוציונלי מאשר להיכנס לראשו של בן גוריון, שאני בטוח שהייתה לו התלבטות בלתי רגילה בנושא הזה לעשות את הדבר הזה. כן. זה מה שאני יכול לומר לך על זה. אז אני מאוד כעסתי. אז כנער, שמי ישרה את זה, זה הרתיח אותי, ואני לא הבנתי שיכול להיות דבר כזה. אבל ביחד עם זאת, אני גם זוכר את המשפטים של מנחם בגין, שאין מלחמה בין היהודים. גם את זה בגין אמר. אבל זה שנהרגו אז על אלטלנה היהודים, זה היה דבר מאוד מאוד קשה לקלוט. מאוד מאוד קשה לקלוט. שאתה נלחם בארץ נגד הערבים, ושמגיעה אונייה עם נשק, ואתה לא מבין את זה. אתה פשוט לא מבין את העניין. ורק סליחה, אתה גם, כן, רק תנסה. סליחה. כן.
תשמע, גם, גם היום קשה, אלטלנה זה מקרה אומלל, אין פה מה לדבר. זה מקרה אומלל, ובוא אני אגיד לך, גם מנהיגים גדולים, כמו בן גוריון, בדיעבד, אתה יכול להגיד, שהיה אולי, היה להערכתי, בדיעבד, הכל זה בדיעבד, זה הכל זה חכם לאחר מעשה. אני חושב שהיה אפשר למנוע את הנושא של אלטלנה. אצל מנהיגים גדולים. כן. יש להם גם שגיאות. כן, כן. כן. אפילו בצ'רצ'יל, שהוא מוכר, אז לא היו בפרספקטיבה, לא היו פה ושם שקיעות, בתור מנהיג. השאלה שלא ידעתי עליה לענות, וגם לא שאלתי אותה, לא את בן גוריון, תו אחד, מה בן גוריון, איזה התלבטויות היו לו? זאת אומרת, את זה, לא משנה, תראה, היסטוריה, כותבים, כל מיני חבר'ה מנקודת תפיסתם הפוליטית. אל תאמין להיסטוריונים שאין מימד פוליטי בכתיבתם. ולכן אני לא לוקח את ההיסטוריונים כדבר אובייקטיבי. מה אני אגיד משהו דעה אחרת? מסתבר, כמו שאמרת, אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין דבר כזה שהוא אמר אז ככה. הוא אמר מה שהוא רוצה להגיד. בוודאי, גם המסמכים הכתובים הם פוליטיים. זאת אומרת, מי שמשלה את עצמו שדרך דפי ההיסטוריה הוא יודע את האמת, אז הוא יודע את מה שאותו היסטוריון, איך אומרים, התכוון לומר, וגם אם הוא יביא את כל הפוטנוטים למיניהם ואת כל המסמכים, הוא ישרת את תפיסתו הנכונה בזמן שהוא כתב את ספר ההיסטוריה. זה נכון. סליחה שבגלל זה יצאנו שהוא לא אפשר לי להתאפק על הדבר הזה שהוא אמר על ההיסטוריונים. זה דבר נכון. אי אפשר בכלל למי שקצת... אני יודע, אני בקיא בזה, תשמע, אני עסקתי בזה. א', אני למדתי היסטוריה. מורים טובים לימדו אותי היסטוריה ויש לי תואר בהיסטוריה. אבל כן. כן, אבל זאת לא הנקודה, מה שהנקודה היא שמי שקרא היסטוריה ומי שלמד היסטוריה ומי שהצליב דעות יודע שהיסטוריה זה בראש הראשונה, איך אומרים, היא מבוססת על אותו המימד הפוליטי של כותב ההיסטוריה. אין פה מה לדבר בכלל. האובייקטיביות ההיסטורית היא קלישאה. כן, אנחנו שנגיע... כן. לשרון. כן, כן, תגיע לשם, יש לך כן, סיפורים כן, כאלה. כן. יש, על זה יש לי ספר. אני גם, לא שהכרתי אותו אישית, אבל הכרתי אותו שהייתי ילד. כן, אני הכרתי אותו. והכרתי שתי נשותיו. כן. אתה הכרת את האנשים שלו, אני לא? אני הכרתי, אני מכיר את משפחת שרון היטב. כן, כן גם את הבנים. מכיר כן. אותם היטב. כן. כן. עד לא ניכנס, נשאיר את הכל... נשאיר את זה ל... תראה, יש לך... לסיפור רחב. על שרון, אני רק רוצה להגיד לך, יש כמה שרונים. זה אין שרון אחד. השרון של מלחמת יום הכיפורים, 1973, זה הספר שלי ושל חברי, מתאר אותו בצורה הכי, הכי אמיתית שיכולה לתאר, כי אני הייתי הסגן שלו. וכל והספר הזה הוא ספר ראוי מאוד מאוד. זה ספר שיודעים עליו, כן. ללימוד, זה ספר לימוד. אבל אני גם מכיר את משפחת שרון מקרוב, הייתי בבית הזה לא מעט, ואני מכיר את... אבל עוד פעם, שרון זה דמות שצריך... אני יכול לדבר עליו באופן הכי אחראי, כמי שהיה סגנו במלחמת יום הכיפורים, ומי שליווה אותו תקופה די ארוכה. אני את שרון של מה שנקרא ראש ממשלת ישראל, זה כבר סיפור אחר לגמרי. אמרתי זה. כן. זה כבר סיפור אחר לגמרי, כן. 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 אז אנחנו נמשיך זה? כן? טוב, חבר'ה. אתה... לא, אני יכול לדבר, תשמע, אני סך הכל מספר לכם את, את הסיפור האישי שלי כאן, אז, אבל אנחנו נצטרך עד... עד מתי יש לנו? איך אתה עם הזמן? תראה, לכמה זמן אתם עוד מוכנים? בעוד שעה? כן. אוקיי, אז בסדר. אנחנו נסיים ב-12.
אז בואו נעשה אבל הסקה קטנה. אולי 12. אני רוצה לעשות משהו בפה, כן. כן נעשה אבל מה... נעשה הסקה קטנה כמה, 5 דקות? כן, בסדר. מילה במילה, מילה במילה. נו, בטח, נו. מילה במילה. רגע, אתה רוצה לשתות? תודה רבה. אני... תשתה. כי שאלת על כ"ט בנובמבר. תוסיף. כי מעניין אותי גם ההתייחסות שלך וגם של אביך, באותה שנה, זו השנה של עולי הגרדום והפעולות הקשות. אני אומר לך, תשאל את השאלה. אז איך אתם רואים את זה? כי גם זה הם נחשבו ביישוב. כל הנושא הזה של פורשים בוא תקשיב, אבי אף פעם לא התייחס לאנשים האלה כפורשים. אבי אף פעם לא התייחס למישהו שנלחם לטובת עם היהודי כפורש. אבי היה די, אבי היה ציוני, ואני רוצה לחדד לכם את המושג הזה בתפיסה שאני גדלתי עליה. והתפיסה הציונית שאבי הגיע לפלסטינה הייתה שפה היהודים יכולים לחשוב ולומר מה שהם רוצים. אבל מה? בתנאי אחד, שהם יאהבו את הארץ הזאת, שהם יחיו בארץ הזאת, שהם יקימו משפחות בארץ הזאת, ושהם יקימו עם בארץ הזאת. ועם זה, כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה, בתנאי שהוא מקיים את כל הדברים האלה. ולכן בזמנו, שהיו עיתונים, דבר והצופה ועל המשמר והבוקר והעיתון הארץ, אבי לא התייחס לכל העיתונות הזאת, כי זה מבחינתו, עוד פעם, אני מתרגם כעת דברים, אולי לא בדיוק שהוא אמר, הוא קרא פלסטיין פוסט. כי אצל אבי, מה זה להיות ציונות, הוא לא היה צריך לא מהבוקר ולא מהארץ ולא מדבר, כל זה לא עניין אותו בכלל. ולכן הוא לא היה איש מפלגה בכלל. הוא הבין אותו, רצה להבין איך העולם מסתכל על היהודים בפלסטינה. איך, מה קורה במלחמת העולם השנייה. ולכן, ההחלטות של הקמה של בלפור לדוגמה, ההחלטות של כ"ט בנובמבר לדוגמה, הניצחון על הנאצים לדוגמה, של העולם, העולם הדמוקרטי, אבי הבין טוב מאוד מה זה דמוקרטיה, אבי הבין טוב מאוד את העולם המערבי, ואבי העריך מאוד את הרוסים כלוחמים. וכל הדברים האלה לא העסיקו, אנחנו לא גדלנו על פוליטיזציה בכלל. אמרתי, היחידה שהייתה פרגמטיסטית בעניין הזה, זה הייתה אמי, שאמרה שבלי זה לא היינו בכלל מקבלים שום שירותים. וראינו בזה, עוד פעם, אני יכול לתת הרבה כבוד לאמי על ההחלטות הפרגמטיות שלה, יותר מה של אבא שלי. זה עלה לנו ביוקר שאבי, איך אומרים, בשלבי המחלה הקשים שלו, את כל חסכונותיו, איבד כתוצאה מזה. ואימי, איך אומר, ידע להסתדר יותר טוב. ולכן דיברתי איתכם הרבה על, על הדברים האלה. אבל אתה, לשאלה שלך, הייתה על... המחתרות. איך, אתה זוכר את זה בתור ילד, אתה שומע שפתאום תלו יהודים באקו... כן, אז אני, אז אני חוזר לזה. אז כל מי שנתלה, לדוגמה, לכן אני חוזר. אצל אבי זה היה תלו יהודי. היו יהודי ששרת את המדינה, לא את המדינה, אז לא הייתה את המדינה, שנלחם בשביל העם היהודי. אצל אבי המושג, העם היהודי, היה הרבה יותר חשוב מאשר אם הוא היה מהפלג הזה או מהפלג השני. הוא גם לא שמעתי אותו מדבר לא נגד אלה ולא נגד אלה. תשמע, לא רחוק מהרחוב שלנו, יהודים רצחו יהודים, שם נרצח איש של אצל, או היו כל, היה הסזון, היו כל מיני... זה לא הנושא שאבי דיבר עליו. לכן אני לא זוכר אותו בכלל. זאת אומרת, אני מכיר אותו מבחינה היסטורית, אני יודע בדיוק מה היה, אבל אגיד לך שאבי לא דיבר על הדברים האלה. זה לא שאני שמעתי ממנו, אני בטוח שהייתה לו דעה בעניין הזה, אבל לא, זה לא היה השיח שאני זוכר בבית. אבל כשתלו יהודי, או כשנהרג יהודי, או נרצח יהודי, אז הרגשת אבל בבית. זאת אומרת, קרה משהו, זאת אומרת, כיהודים. זה היה הכיוון. כן, אבל הוא קרא את הג'רוזלם פוסט. כן. ושם התיאור היה... לא ג'רוזלם פוסט, פלסטיין פוסט. פלסטיין פוסט, ג'רוזלם פוסט. הוא קרא... ברור פלסטיין פוסט. מה?
אני אומר, דבר ברור, פלסטיין פוסט. כן, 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 אבל זה לא אומר שהוא הזדהה עם פלסטיין פוסט. מששם התיאור על התליות היו... הוא קרא את הפלסטיין פוסט כדי לקבל את האינפורמציה, שתקרא לזה, שמופיעה לא בכל העיתונות. זאת אומרת, הוא לא קרא לא את הבוקר ולא את הארץ ולא את דבר ולא את כלל, כי שם הוא קיבל את זה, כי זאת הייתה תפיסה פוליטית של ציונות, בעיתונים האלה. אבל העיתון שהוא קרא, הוא קרא את העיתון הזה. אבל לא, לא, הוא לא, המושג של לפגוע ביהודי היה הדבר הכי חשוב אצלו, מעבר לכל דבר אחר. זה כדי, מהזיכרון, לא מה אני חושב על זה. מה אני חושב על זה, זה סיפור אחר. אני, אבל מה, זה לא היה נושא שאני זוכר שאבי דיבר עליו. כן. זה לא אומר שלא דיבר, אני אבל לא זוכר אותו. כן. כן. אז אם כך, בואו נמשיך מאיפה שאנחנו הפסקנו בערך ב-48. כן. כן, תראה, 48 היא שנה קשה מאוד. אבי חולה מאוד, והוא לא עושה חשבון לעצמו, הוא כנראה יודע שהוא נמצא בספירה לאחור. והוא מחליט לעשות את המהלך האחרון בשביל המשפחה שלו, ולבנות את בית שנהיה בלתי תלויים על הכרמל ברחוב מה שנקרא וינגט 17. היה לו מגרש שם מהחסכונות שלו עוד מהצבא הבריטי, שהוא רכש, הוא רצה תמיד לגור ולראות את יפי הארץ, את מפרץ חיפה. כן, ואני סיפרתי לכם את הנוף, הייתי הולך איתו ברגל והוא נטע שם עצים, וכל הסיפורים היו בהליכות האלה תמיד. הוא עושה עסקת קומבינציה עם איזשהו קבלן, ושמקבל את השליש שלו, ומתחיל לבנות את הבית הקטן, אבל הבית שלו, על מדרונות הכרמל, שרואים את כל מפרץ חיפה, מראה מרעיב, והוא יודע שהוא חולה מאוד, והוא מתקדם עם הבית ככה, ואנחנו נמצאים, ומה שעוצר את המהלך הזה זה מלחמת העצמאות במידה מסוימת, אבל אחר כך המלחמה, ולאט לאט כל פעם הוא עוד נדבך ועוד נדבך, ואנחנו מגיעים ל-49. שמחת? מה? שמחת? מאוד. על זה שאתה עובר מהעיר. אני עוד לא עובר, אני כרגע עוסק אימי, אז מתגלית כבאמת אישיות שלוקחת שליטה, כי אבי כבר מתחיל להיות חולה מאוד, למרות שהוא נלחם, אבל הוא יודע שכנראה שזה, הוא גם מדבר עם הרופאים בגובה העיניים, הוא יודע שאין דיאליזות במדינת ישראל, הוא שומע על דברים כאלה רק בעולם הגדול, הוא ברור לו שניתוח מבחינה זאת הוא לא לעניין, כי זה לא יציל אותו, והוא לא מסכים לבצע את זה, כי זה היה רק מקצר את חייו עוד יותר. והוא רוצה להשלים את המשימה של הבית כדי להבטיח אותנו שאנחנו עוברים מאותו רחוב השילוח בסחירות לבית הזה, וזאת שנה לא קלה. גם מלחמת העצמאות, גם אתה, כל התקופה היא תקופה קשה, הוא גם שומע פה שנהרג חבר שלו וכזה. אתה, זאת שנה עצובה, והיא עצובה בארץ בכלל. אתה כל פעם שומע על לוויות, ואתה שומע על הרוגים, וזה נשמע קשה. זאת הייתה שנה קשה גם לנו בתור משפחה לגבי אבינו, שאין, לא, אנחנו לא קולטים בכלל שזה בעצם ספירה לאחור. אבל אנחנו קולטים שזאת שנה קשה מאוד. ואתה מגיע ככה עד למרץ 1949, והבית מסתיים, והוא, איך אומרים, בחודש האחרון שלו, עוד זוכה לראות את מה שהוא רצה שיקרה, והוא ביום האחרון שלו, ברחוב השלוח, הוא לא עובר, הוא כבר יודע שזה הסוף, והוא משדר שזה הסוף, ואימי קולטת כנראה את העניין הזה גם כן, והיא לא רצתה שהוא ימות בבית, והיא מדברת עם הרופא, והרופא לא יודע מה לומר, ואז מגיע אמבולנס, ואז אתה רואה מהשכונה,
יוצאים השכנים ורואים שהוא נכנס לאמבולנס, הם הכירו אותו, הוא היה איש שהתייחסו אליו בכבוד רב כולם, ומודיעים לנו, זה היה שבת, ומודיעים לנו שהוא נפטר ואנחנו באים לזהות אותו בבית החולים הממשלתי בחיפה, ופה מסתיימת התקופה של אבי, ואז אני נכנס לפעילות אינטנסיבית יותר, אחותי, ואימי בהחלט לא לוקחת שליטה על כל מה שזה, ונותן סמכויות מה שנקרא, ועד שהבית מושלם, ואז אנחנו בעצם עוברים, הבית מושלם בסוף 1949, משהו דומה לזה, כן. ואז אנחנו עוברים לשדרות וינגייט 17, על המיאל, זה מקום יפה מאוד, בית קטן, הרבה יותר מרווח, הוא עם הבית ההוא היה שני חדרים, אז זה בית של 2.5 חדרים, עם, זהו. כן, עם מרפסת יותר יפה, עם שירותים יותר נוחים, עם מטבח יותר טוב, זאת אומרת, אנחנו התקדמנו בקפיצה דרמטית קדימה, ואני אז כבר בתקופה היא גם עוד שאבי היה חי, אני חובב צילום מגיל 8, ואני כל הזמן מתעסק עם מצלמות, ובוקס של צייז, ופויקלנדר עם לוחות סרוכית כאלה, ואחר כך אני עובר הלאה, אבל זה סיפור, אני חיידק הצילום נכנס בי ואני אהבתי מאוד צילום, ואני גם אוהב היום צילום. אז גם בצבא? לא, אני בצבא דווקא לא אהבתי אנשים מצלמות. לא אהבתי מצלמות, אני בצבא הייתי חייל, אהבתי אנשים עם משקפת, לא עם מצלמות. לא, זה דבר מעניין דרך אגב. אני כשהייתי יוצא לחופשה, הייתי מצלם, ורכשתי לי מצלמת לייקה, שלושה סי, אהבתי מאוד צילום, אבל בצבא אני הייתי חייל, לא, לא, זה לא, לא נדבק אצלי הדבר הזה, מצלמה עם חיילות. כן, זה נכון, והסיפור אנחנו מעבירים, וכאן אני מרגיש את האחריות שלי, גם אף אחד לא עוזר לך, אתה גם לא מבקש עזרה מאף אחד, אנחנו לוקחים את המטלטלים שלנו מרחוב השלוח, ועולים על איזה מסעית, מי סדרה את זה, אני אפילו לא זוכר את זה, ואני מאמיס, אין עוזרים, אין אף אחד, אנחנו שלושה אנשים עוברים לבית החדש הזה שם, בחלקה שלנו, מתארגנים, וחיים את חיינו עד בעצם מכאן אנחנו, אני נמצא בתנועת הצופים, אני לומד בערב, וכדי להיות באותו סטטוס של החברים שלי שלומדים בבית ספר ריאלי ובבית ספר חוגים, שאני לא נבצר ממני להיות שם, גם אחותי, ושם קורה המקרה שאחותי, מה שסיפרתי לכם, ושאחותי מצאה את החבר הזה, אבל אני נמצא במצב של לימודים ועבודה ומכשיר את עצמי להתגייס לצה"ל. זאת תקופה, וכמובן עם אמנו, והאימא היא בהחלט דואגת לנו ומטפלת בנו ועושה את כל מה שצריך לעשות, אבל חלוקת התפקידים היא שונה. זאת אומרת, אני מרגיש הרבה יותר אחריות, הרבה יותר נטל, הרבה יותר, אבל אני לא מרגיש שזה דבר רע. אני מרגיש שזה, יש לי מעמד שאני בהחלט עושה אותו בכבוד רב, ושומר על אחותי, ואנחנו בעצם, אנחנו נמצאים כבר ב-1950, כן? ואני כבר בן 17, אתה אומר? ואני כל הזמן שומר על כושר גופני, ואתם... כן? כן, כן, שומר על כושר... אני... הסיפור הכי מעניין, אני לא עולה על אוטובוס כדי לעלות הביתה. אני עולה את הקרמל בהליכה. גומר... או מתחיל יום עבודה בחברת החשמל שיורד ברגל להדר הקרמל לקבל את האוטובוס שנוסע למפרץ חיפה, חוזר בחזרה להדר הקרמל ועולה ברגל את כל המדרגות הביתה,
יורד ללמוד בערב, ועולה ברגל, ואני הייתי מאוד מרוצה מהעניין הזה, כי אני ככה מבצע תרגילים של כושר גופני, והגעתי לכושר גופני פנטסטי, מה שנקרא, ושוחה במפרץ חיפה. דרך אגב, שעבדתי במפרץ חיפה, במה שנקרא, במשרד הראשי של חברת החשמל, שם המפרץ של רוטנברג, שם אני הייתי שוחה בקיץ ובחורף ובאותה תקופה במפרץ הזה, וכל הזמן עובד במקביל על זה להיות חזק. כל הזמן לשפר את הכושר הגופני, להיות חזק. אחותי במקביל, דרך אגב, היא מבצעת, היא אתלטית מצטיינת ועובדת, אתה יודע, יש פה, אני מצאתי פה, שלחה לי כאן שתי תמונות שעוד מעניינות. זאתי אחותי, כאן, על מקבילים, והיא אתלטית מצטיינת וסחיינית, וגם כן היינו באמת ספורטאים טובים מאוד, וכאן אני כבר לפני גיוס בצבא, אני כבר הייתי נער חזק, מוצק, זו תמונה מאוד מטושטשת ששלחו לי אותה, אני לא ראיתי אותה בכלל, שלחו לי אותה, הבת של אחותי שלחה אותה, וזה, אני כאן בן 17, כאן, וזה בבית של חבר שלי שם, ואנחנו, בפעילויות הספורטיביות שלנו, אנחנו כל הזמן לא מתקדמים, זאת אומרת, לי יש ספורט, מה שנקרא, אתגרי, של ריצה בקרמל, של הליכה קשה, של בלילה, ושחייה ביום. אני, לוח הזמנים הוא צפוף ביותר, ואנחנו מתחשלים לקראת מה שנקרא, אני לקראת השירות הצבאי שלי, אבל במקביל אני נמצא בתנועת הצופים, ויש לי את החברה של תנועת הצופים, ואנחנו נפגשים פעם בשבוע, אני לא זוכר, פעם בשבת, חברה מאוד מאוד מיוחדת שמחולקת מבחינה סוציו-אקונומית לעשירים שנמצאים על הכרמל ולמעמד הפועלים שנמצא בחיפה האדומה. אבל ואני, גם אתה עלית דרגה. ואני עליתי דרגה. ואני עליתי דרגה ואני באמצע, אבל לגביהם, כל החברים שלי יש להם הורים ויש להם משפחה מורחבת, אבל זה לא דבר שבכלל חשבתי עליו. זה מגיע, אתה מסיים את הלימודים, אני מסיים את הלימודים בלימודי ערב, הם מסיימים את הלימודים בלימודי יום, אני גם עבדתי, אני גם התחשלתי, ומגיע צו הגיוס, ואימי נמצאת בבית, ואחותי נמצאת בבית, ואז בצו הגיוס אני הולך להיבדק, ואמרתי חס וחלילה שאני לא אמצאו בי איזה פגם, שאני, היה מושג שנקרא כושר קרבי אחד. אוי ואבוי, אם אני לא אהיה קף קוף אחד. ואני בא לבדיקות, ואני מרוצה מעצמי, אני קף קוף אחד. ובסדר, אז אנחנו נקראנו, היינו מה שנקרא בוגרי תיכון, מחזור אוגוסט, אני חושב למחזור טוב, אז בצבא, וביום הגיוס אומרים לך להגיע למקום מסוים שם, לתחנת אוטובוס בחיפה, לא רחוק מקולנוע ארמון, מה שנקרא שם. ואני פוגש את כל החברים שלי, שהם, אנחנו מאותה קבוצה, ואני מרגיש כבוד, וכולנו דרך אגב, שאנחנו מתגייסים. זאת אומרת, אתם צריכים להבין את התקופה. מלחמת העצמאות הסתיימה, 49, אנחנו מתגייסים ב-51, המון לוויות, המון, היישוב היהודי היה לא יותר מ-600,000 איש, אחוז ממנו נהרג, הפצועים כמעט בכל בית, ואתה מרגיש חובה בלתי רגילה שאתה במקרה לא השתתפת במלחמה, להפך קינית באלה שהיו 1931-32, ואנחנו בהחלט הרגשנו כבוד, אני הרגשתי כבוד עצום להתגייס לצה"ל. טוב. במקביל שהייתי בצופים, הייתי גם בצופי ים. זאת אומרת, חתרתי עם סירות, עכשיו סיפרתי לכם את הסיפור. לא.
אני מיציתי את כל שעות היממה. זאת אומרת שהודיעו לי שיש פעילות של צופי ים בנמל חיפה וחתירה לים הפתוח, הלכתי לצופי ים. שיש בערב פגישה עם החברים בצופים, הייתי בצופים. זאת אומרת, הייתי בפעילות חברית, זאת אומרת, שמרתי על הסטטוס החברי שלי כל הזמן, בקבוצה האיכותית הזאת, שבאמת היו שם חבר'ה נפלאים, אני מוכרח לומר, נפלאים, שאותו קסטנר גם כן היה בקבוצה הזאת, וגם יוסי צ'חנובר, זה שסיפרתי לכם, גם הוא היה בקבוצה הזאת, ואנחנו מתגייסים. מהטכניון. מה? לא, לא מהטכניון, אחיו. מהטכניון זה הצעיר, פרס נובל זה הצעיר. יוסי צ'חנובר הוא עורך דין, הוא בחור מעניין בפני עצמו. ואנחנו מתגייסים, אנחנו נוסעים באוטובוס, ובזה אתה עוזב את הבית, אתה אומר שלום לאמא שלך, אתה לוקח צרור של כלום, אתה, כמו שאתה מגיע לצריפין, ונזרק שם לאוהלים של צריפין, ומתחיל טירונות, ואתה, יש רק מוטיבציה אחת, להיות חייל מצטיין, זהו. אתה לא חושב בכלל להישאר בצבא, דרך אגב. לא, זה לא היה כיוון, לא חושב. ואז אתה בא, אתה עובר במבחנים פסיכוטכניים, אתה עובר כל מיני דברים, וכל מיני ואז שואלים, אומרים לך, אתה משובץ לחיל אוויר. אמרתי, מה פתאום אני משובץ לחיל אוויר? לקורס טייס. אמרתי, אני בכלל בחיפה. אני רוצה, סיפרת לכם עד סוף הים, אני רוצה להגיע לחיל הים. לא באתי בטיעון שבעצם, אמי היא אלמנה, יש לי עוד אחות יותר צעירה ממני בבית, ובעצם מגיעים לי זכויות אחרות לגמרי. הטיעון כזה בכלל לא עלה בדעתי. הטיעון היה שאני רוצה להיות ספן. אז אמרו לי, אתה לא תהיה ספן, אתה תלך עוד יותר רחוק, איך אומרים, שמה, לנגב, לשריון. אמרתי, שריון. ואז ירדנו... אמרו לי, לאן אתה נוסע? אמרו לי, אז אתה נוסע לג'וליס. אז מישהו שומע, לג'וליס, אתה יודע לאן שלחו אותך? שלחו אותך שם למקום שכוח אל, ככה זה. ואז אני מגיע עם קבוצה איכותית של 11 חבר'ה, שכנראה אז רצו לשפר את הרמה בחטיבה 7, ויעודו אותנו מראש, לאור הנתונים שלנו, להיות מפקדי טנקים. איך אומרים? זאת אומרת, המסלול שלנו היה טנקיסטים, אבל במגמה להיות פקדי טנקים. ואני פוגש את הקבוצה הזאת, היינו איזה 11 חבר'ה, אחד בכפר יהושע, השני משפעים, השלישי מפתח תקווה, הרביעי מתל אביב, קבוצה נחמדה מאוד. ואני מתחילים קורסים של טנקיסטים, מה שנקרא. ומפה אני, אוקיי, בסדר, אז אני, יש לי שירות צבאי, אני בגדוד 82, ‫בדוד הטנקים היחידי של צה"ל והראשון. ‫איזה טנקים אלה אז? ‫-טנקי שרמן. ‫ואז נותנים לנו, מבצעים לנו ‫קורס מיוחד למפקדים, ‫והיה באותה תקופה בסיס ‫שנקרא בה"ד 5, ‫זה בית ספר לשריון ברמלה, ‫ובג'וליס, ואז אותו היה מגד ‫שקראו לו ברוך ברלוביץ', בורקה. ‫בורקה, כן. ‫איש מעניין מאוד. מפקד גדוד לדוגמה, הוא בהחלט השפיע עליי. ואני סיימתי טירונות והתחלתי... איפה הייתה הטירונות? בצריפין. בצריפין? דרך אגב, שם היה גם כן מפקד מאוד מעניין, שהוא היה אצל ניק. היו שם שני מפקדי קורסי פלוגות טירוניות מאוד מעניינים. אחד של הצנחנים, שהיה שמו טוביאס מרסל, ‫לא היו שם צנחנים. ‫-טוב, זה ידוע. ‫והשני היה בשם בוכייסטר. ‫עכשיו, אותו בוכייסטר ‫היה חייל בצבא האדום ‫במלחמת העולם השנייה. ‫הוא היה אצלניק, ‫הוא היה לאלטלנה, אפרופו אלטלנה. ‫-כן. ‫ואלה, שני אלה שובצו, ‫הם היו מפקדי פלוגות הטירונים, ‫הם היו לדוגמה, חיילים לדוגמה, ‫גם מרסל וגם בוכייסטר. ‫באמת... אתה התפעלת... ואתה היית אצל מי? אצל בוכייסטר.
בוכנשטיין היה מוצאו או פולני או רוסי, אני לא יודע מה, הוא היה קצין גבוה, הם היו סרנים, זה בכלל היה דבר מיוחד. נתנו להם מעמד מחנכי הטירונים האלה, ואני הייתי בפלוגה של בוכנשטיין, והוא באמת העביר אותנו טירונות, היינו שמיניות, מה שנקרא, כל הפלוגה הזאת, בצורה צבאית מסודרת מאלף ועטף, יצאנו משם חיילים לדוגמה. ואז אנחנו, אני מגיע לג'וליס. ובג'וליס, חלק מהם היו באותה פלוגה, חלק לא היו באותה פלוגה. בג'וליס אנחנו נפגשים במגד בשם בורקה, ברוך ברלוביץ, שהוא היה נוטר ואיש אמיץ מאוד, מבר טוביה, דרך אגב, מאותו מקום של טליק. באמת, והיה מפקד פלוגה במלחמת השחרור. מפקד פלוגה זחלמים, שנחשב לאיש אמיץ מאוד. ו... הוא, היה לו חזון, טנקים, שריון, והוא בהחלט היה איש עם חזון, והוא החליט ללמד ולהכשיר אנשים להיות טנקיסטים, כולל, תפרו לנו מדים של טנקיסטים ונעלי טנקיסטים, כל מיני, להופעה הציורית הזאת, מה, איך נראה טנקיסט, הוא כנראה הושפע גם כן ממלחמת העולם השנייה. מהצבא הרוסי. אני לא יודע, מהצבא הרוסי, כי גדוד 82 היו בו גם רוסים. יש לו, בגדוד 82 היו כל מיני אנשים מעניינים. היו אנשים מהלחי, היו אנשים מהאצ"ל, היו אנשים מהפלמ"ח. זה היה גדוד מאוד מעניין מבחינת הפיקוד שלו, והיה בורקה, שהוא לא היה מגד הראשון, אבל הוא היה... איש עם חזון שרצה בהחלט לעשות גדוד טנקים מיוחד. דרך אגב, השריון הישראלי, בניגוד לחיל הרגלים, הוא מוצר ישראלי. זאת אומרת, לא היו קציני שריון בבריגדה או משהו דומה לזה, כולם זה חיל רגלים, ולכן צהל מבוסס היה על חיל רגלים. ובורקה היה לו דווקא את התפיסה ואת החזון של מה זה שריון, על בסיס, מה שהוא קרא, מה שהוא למד. אגב, היו הרבה אנשים שלמדו. גם אורי בן-ארי באמת למד בזמנו. הם קראו את הספרות. ותיזהר רק מהדבר הזה. ואז הוא לוקח אותנו ומחליט שאנחנו נהיה מפקדים לדוגמה. ונותן לנו שיעורים בנהיגת טנקים ובתותחנות וכל מיני דברים. אבל זה לא ממוסד כפי שצריך. אז מה הוא עושה? שולח אותנו לבה"ד 5, אז היה בבה"ד 5 מפקד בשם עמוס בנין, גם כן קצין שריון מעניין, שהוא אחר כך הופך להיות מגד, הם אחר כך מתחלפים בתפקידים דרך אגב, והוא, ושם אני יושב ברמלה, בית ספר לשריון, ולומד מקצועות של תותחנות, של קשר, של נהיגת טנקים, חוזרים אחרי שהוכשרנו, אנחנו היינו צריכים, אותנו הכשירו לכל המקצועות, להיות נהגי טנקים, להיות תותחנים, להיות... כל תפקיד. כל תפקיד, כיות ואנחנו בפוטנציאל להיות מפקדים. זה היה קורס ראשון באופי הזה של אפשר להכשיר מפקדים? כן, כן, כן. ככה זה הוצג, אבל זה גם נכון היה. זה בהחלט ככה, ואנחנו חוזרים לגדוד 82, ואז בורקה אומר, עכשיו אלה מפקדים יעברו קורס מקים, חלחל רגלים, חזק ביותר של 4 חודשים, כדי שהם יהיו מפקדים. המדיום של מה זה מפקד זה היה חיל הרגלים. ואז הוא ממנה עלינו מפקד, שקראו לו יוסוף, יוסף בן מימון, שהוא איש פלמ"ח ולוחם מלחמת השחרור, איש אמיץ מאוד, והוא המפקד שלנו. אנחנו כולנו היינו כמה, זה 11 אנשים, 12 אנשים, אתה יודע מה, אולי הוסיפו כמה. והוא מתחיל ללמד אותנו קורס מנקפים, כאילו שאנחנו הולכים להיות כל אחד נפוליון. מאז מלמד אותנו את הערכת המצב, את הפקודה, ומצד שני מריץ אותנו. אגב, בורקה כל יום שישי בבוקר, ריצה גדודית של כל הגדוד, ולאחר מכן מסדר גדודי, ובכלל כל מיני גינונים מיוחדים, ויוסוף הזה, אנחנו עושים upgrading, מורידים אותנו לתל ירוחם בכלל, שמה, ושם לגדוד 82 יש בסיס אימונים, בנוער,
ואנחנו רצים שם והולכים לכיוון המכתש, ומאמנים אותנו באימון מיוחד, בלתי רגיל, של קורס ממקפים, יותר טוב מכל קורסי הממקפים, ויוסף בן מימון, דמות בלתי רגילה, ואנחנו באוהלי סיירים, לא באוהלי סיירים, בחום, במדבר, ולאחר אבל צריכים כעת הסמכה. אז מה קורה עם ההסמכה? אז בורקה מחליט שאנחנו נעבור לבית ג'וברין, לחודש האחרון, שיבחנו אותנו שם. בית ג'וברין, אז בתקופה ההיא שם, כל המסתננים, דורי מכל המקומות הזה, טקסס. שם אתה הולך עם רובה ואתה מסתדר לבד. ואז בקורס המקפים הזה, כדי שנוסמך, שולחים אותנו לכל מיני פטרולים, ואנחנו מגיעים לאן שאנחנו מגיעים, ואוכלים מטוב הארץ, מהמשמשים ומהענבים, ועושים מה שאנחנו רוצים שם, וצדים יונים, וזה סיפור מה בפני עצמו, זה היה פשוט, קשה לקלוט את זה היום בכלל, מה שאני אספר. ובסוף אנחנו מוסמכים, עושים לנו בחינות, ואנחנו, ופעם ראשונה אני יוצא משם מקורס, חנך מצטיין, זה בכלל, כן. כן. אז הרגשתי שאני, ואני חוזר, שאני מגיע אחת לאיזה חודשיים, לא יודע, לחיפה, אני מבקר שם את הצופים, אני אומר, תשמעו, גמרתי את הקורס הזה כך וכך, יפה מאוד. והחברים שלי באותו זמן, כל אחד נמצא במקום אחר. גם לאימא, וגם לאחות. הכל, אני, כן, משהו, אני מרגיש שאני בכיוון הנכון. כאן מגיע שלב שאני מתקדם אליו יותר מאוחר, ואז בא הקורס הבא, לא נגמר, קורס מפקדי טנגים. אתה עובר כדי להיות מפקד טנג בשיטה של אותו בורקה, אבל אני יש לי אפיזודה לספר לכם. קורס מפקדי טנגים בית ספר לשריון. ושם היה מפקד קורס, קראו לו גדעון גורדון, איש נחמד מאוד. קורס מסודר של חבר'ה שלמדו בצרפת כבר משהו, שזה עוד איזה שלושה חודשים. בקיצור, כדי להיות מפקד טנק, שבסוף אתה תהיה עם דרגת סמל, זאת אומרת, אתה מקבל את הסרדין הראשון של הטנקיסט, אחר כך את הרב תוראי, קורס ממקפים, ואחר כך את הסמל, אחרי, זה שנה של קורסים שלומדים עליך ומתרגלים אותך ומתרטרים אותך מכל הכיוונים, והקורס הזה הוא נמצא עוד פעם בבת חמש ברמלה, ואחר כך אימונים הוא נמצא בחוליקת. ואיפה שאתה רואה שם את הקרבות של מלחמת העצמאות, ומספרים לך, ואתה רואה את זה, וזה הכל טרי. ואתה מסיים את הקורס הזה, ואתה נמצא כבר בסוף 1952, משהו דומה לזה, ואתה גומר גם בהצטיינות את הקורס, ותמיד אותו גדעון גורדון אמר, אני אותך זיהיתי כבר, אתה תהיה, תתקדם בצבא. וגם כן אני מרגיש שאני בעצם מבצע את השליחות, אני מבצע את השירות הצבאי שלי כפי שצריך, ואני בא לחבורה שלי בצופים, ואני מרוצה מעצמי מאוד מאוד בעניין הזה. למרות שאני מגיע, אני לא יודע, פעם בחודש או פעם בחודש וחצי, פעם בשישה שבועות, משהו דומה לזה, ואז בצבא היה גם נועל שפעם בשלושה חודשים אתה מקבל איזו חופשה רגילה כזאת. כן. ואז בחופשה הרגילה, מה אני עושה? אני נוסע לטייל, לטבריה, לכל מיני, בביתה. אבל הכל נראה לי טוב מאוד, מה שנקרא. אני משרת בצבא שהוא מאמן אותך כפי שצריך, ואני גם קשיר לאימונים האלה. ואני זורם עם הנושא הזה, למרות שאני לא בחיל הים. אבל אני יודע שיש לי שירות חובה מסוים, ואני מבצע אותו. ואימי עוד נמצאת בבית, ואז אנחנו מגיעים לשלב שאני מגיע לקורס קצינים, אני כבר... אבל לפני השלב הזה, אחד הדברים המעניינים עם בורקה, כשהייתי בגדוד, אז הייתה תורנויות, היית צריך לשמור גם כן בגדוד. ואז אני שומר בשער של ג'וליס, זה היה, ואז היו ליד השער הזה מגורי קצינים, שהיו גם אנשים נשואים, שגרו שם, בורקה גר עם אשתו שם. ובקיצור, אני עומד, יש עליית משמר, ונותנים לי הוראות, אסור לך, אתה צריך ככה, לסיסמה, בלי סיסמה. ואני חייל ממושמע, ואז אני עוד בקורס כזה, ופתאום אני שומר על אזור הדלק. הדלק זה דבר יקר, ואני מרגיש אחריות בלתי רגילה, לא עוצה מים. ארבע שעות, ואתה, פתאום אני שומע רעש.
אני צועק עצור, סיסמה. והוא אומר לי, אני המגד, אני פה, אני שם. זה אמרתי לו, זה לא מעניין אותי. ואני דורך את, את זה, ואני עוד פעם שומע, הוא לא אמר לי, אני המגד, אז אני אמרתי לו, שכב, והשכבתי אותה לרצפה. את מי השכבתי אותה לרצפה? את המגד. הוא נתן לי צלש על זה. כן. הוא אומר, ככה היית צריך לפעול. ואז, ולידי לא היה רחוק משם אותו ממקף תורן, והוא שומע את כל הדברים, הוא בא, אומר לי, אתה השתגעת, זה המגד, אמרתי, לא השתגעתי, אמרתם, זה אלה להוראות, והמגד נותן לי תפיחה על זה, ואני לא שכחתי את בורקה בעניין הזה, כי הוא, את זה מה שהוא רצה, הוא רצה שאנחנו נבצע את הפקודות בדיוק כפי שהם, לא יריתי בו ולא שום דבר, אבל זה היה מאוד, מאוד מרגש. הוא זכר איזה שנים אחר כך את הסיפור הזה. כשסיימתי קורס קצינים, הוא תמיד היה מספר מי שכיב. זה היה מגד שפחדו ממנו, מה, מה זה? מבורקה. מבורקה. כן. והטירון הזה משכיב את המגד. זה היה סיפור, היה סיפור. אני רוצה שאלה על השנה הזאת, 52, השנה הראשונה שלך בצבא, מבחינה סוציולוגית. זה גם התקופה של קור ההיתוך הראשון, אתה יליד הארץ. כן. המפגש עם... יש לי סיפור בשבילך. שאלה על העניין. אני כמפקד טנק, אחרי שאני מסיים, ואז ישנה קליטת עלייה מסיבית במדינת ישראל, ומגיעים שם כל מיני חבר'ה מכל מיני מקומות, לא יודעים עברית בכלל, ומזרימים אותם ליחידות האלה. לא למתכ"ל ולא למי שמטפל בהם, ומי הפתרון שלכם? הפתרון שלכם, ילידי הארץ, בוגרי תיכון, ילמדו אתכם עברית. ואתה הופך להיות מתק, ובצוות שלך ישנו מכל הסוגים. יש לך תימני, ויש לך פולני, ויש לך מרוקאי, ויש לך את כל עם ישראל, את כור ההיתוך, ואתה מלמד אותם עברית. זהו, ואז יש בעיה במעברות ויש הצפות ושולחים אותך לעזור למעברות ואתה נמצא ואתה ראית בהחלט את עצמך כיליד הארץ שזה התפקיד שלך. זה הכל הוטל על הצבא. הצבא, אתה גדוד 82 פתאום הולך לטפל במעברות. גדוד 82 פתאום קולט את החבר'ה האלה ואתה מלמד שיעורי עברית ואז מביאים לך איזה מורה כזאת, מורה אחרת, אבל אתה הסמכות, אתה מלמד, אתה פשוט מלמד. ותשמע, כשהייתי כבר קצין מבצעים של גדוד 82, שירדתי אז עם בן גוריון, הייתה לי פלוגה שקראו לה מאו מאו. מה זה מאו מאו? מכל הכיוונים ומכל הסוגים. והם אמרו, אלה יעשו צרות צרות. אז הם לי לא עשו שום צרות, הם היו בסדר גמור, ולקחתי את החבר'ה הכי טובים, אבל אתה שאלת את השאלה, אז אני עונה לך, היינו, השתלבנו גם בזה. זאת אומרת, היינו בקליטת העלייה בתוך הצבא, מה שנקרא, של כל, מה שנקרא, פליטי השואה מצד אחד, וגם פליטים מארצות ערב. זאת אומרת, היה לך גם ערב רב, אבל מה, אתה הרגשת בהחלט שיש לך תפקיד. והיית בסך הכל סמל. ואז אני מתקדם הלאה, ואני כאן מגיע, אני מקצר לכם את התהליכים. אמי נוסעת לארצות הברית, אחותי מתגייסת, סיפרת לכם את הסיפור שפתאום מוצאים ברקורד שלה. היא בגולני, אני בחטיבה 7, אני בקורס קצינים. אמי נסעה לאותו אח שהיה חבר של אבי, שסיפר לכם, קראו לו מאיר, דוד מאיר קראנו לו. היא נוסעת לארצות הברית, הוא קורא לה כי הבן שלך בצבא, הבת שלך מתגייסת, ואין, כלום, אחותי יכלה להשתחרר בכלל, היא בכלל לא הייתה, אם היא הייתה רק פותחת את הפה והייתה אומרת, מה פתאום, היא רצתה להיות כמו כולם. היא רצתה להיות, אבל לא נתנו לה להיות כמו כולם. איפה שהייתה כמו כולם, זה היה בגולני, כן? ואז סיפור, אני עובר קורס קצינים, ו... אמא נשארת שם? אמא בארצות הברית. נשארת. נשארת. לא, היא חוזרת אחר כך. היא חוזרת. אנחנו מלווים אותה לפני זה, היא באונייה מפליגה לארצות הברית, לניו יורק, מתקבל. ואנחנו שולחים לה מכתבים. אני בקורס קצינים, ובקורס קצינים, ופה אני... זה קורס קצינים שהיה... 1953, תכף אני אגיד כמה זה, וזה היה...
זה היו קורסים מאוד מאוד מיוחדים. מה היה מיוחד בהם? זה בעצם מה שהצבא למד מהבריגדה, מהאנגלים, מחבר'ה שבאו מרוסיה. הכניסו את המימד של הקושי האולטימטיבי במידה רבה של שגיאות, שאתה צריך לעמוד בתנאי סבל, לא לשתות מים, אתה צריך לעמוד בתנאי שמירה, שאם אתה שם נרדמת, נתפסת, אז באותו, לא משנה מי אתה, תעף מהקורס, אם אתה שתית מהמים, לא משנה מי אתה, תעף מהקורס, זאת אומרת, העמידו קריטריונים אנושיים ואישיים, פיזיים, כדי להביא אותך לסף הכי גבוה של המבחן, אם אתה ראוי להיות קצין, מעבר למה שאתה חייב ללמוד, של טקטיקה, של טופוגרפיה, של כל המקצוע, של מפקד מחלקה, זה דבר שנחשב אז לדבר רציני ביותר, זאת אומרת, מבחינת ההשכלה הצבאית שלו, מבחינת הכושר הגופני שלו, מבחינת הדמות המנהיגותית שלו, על בסיס כל הניסיון של מלחמת העצמאות, וכל מי ש... את הכל ניסו לדחוס בקורס הזה, ולקורס הזה... איפה הוא התקיים, אגב? מה? איפה הוא התקיים? הוא התקיים בפרדס חנה. ולקורס הזה היה מגיע בן גוריון, לא, והרב גורן, והם, ובן גוריון היה מקבל את מסדר הסיום, ובן גוריון אישית היה נותן את נאום הסיום שם, ועונד לסיכת חניך מצטיין פלוגתי, למי שהוערך בכל הקריטריונים. וזה היה, וזה פורסם בעיתונות, זה כאילו שקיבלת דיפלומה. עכשיו, בתקופה ההיא כבר, אני חושב, זה אחרי שידין עזב את הצבא, מקליף היה, אני חושב, הרמטכ"ל, והרמטכ"ל חותם על התעודה שלך, של קורס סינים. הייתה לזה חשיבות בלתי רגל, וגם בציבור, אם אתה ראית מישהו באזרחית הולך עם סיכת ממם, אם ידעת שהוא קצין. לא משנה מה הייתה הדרגה שלו, זה משהו מאורך מאוד היה. הוא שם את הבגדים האזרחיים. כן, החבר'ה היו שמים על החולצה את סיכת הממים, וקראו לזה הסיכה מכסף, זה הסיכה של החניך מצטיין. טוב, אני יצאתי חניך מצטיין פלוגתי. זה רציתי לשאול, מי היה חניך המצטיין? כן, אז אני יצאתי חניך מצטיין פלוגתי. בן גוריון ענד לי את הסיכה, ובן גוריון נמוך ואני גבוה, והוא שואל אותי מה שמי, אני שמי אפשטיין. הוא אומר, כל האפשטיינים גבוהים. עכשיו, מה, הוא קישר אותי עם דן אפשטיין, שהיה דן אבן, אלוף. כן. במלחמת העצמאות. אמרתי, לא, אני לא מזה, אבל הוא אומר, כזה, והוא הסתכל עליי ככה, והרגשתי ככה כבוד. באותו רגע נהייתי בכלל מנופח, אני לא יודע. שאלת על צילומים, צילמו את זה וכל זה, אבל אני לא אספתי צילומים ולא התעסקתי בזה, אבל זה היה דבר רציני ביותר, ואז אני שולח לאימי, לארצות הברית, מהעיתון, מארבעת החניכים המצטיינים הפלוגתיים, כבוד, ואני מגיע לחבר'ה שלי מהצופים, בכלל קיבלו אותי בתור מלך. מה זה, זה? ואני חוזר לגדוד 82, ואז קיבלת את דרגת סגן משנה, לא... אבל היית צריך לעבור קורס קציני טנקים. אבל קצין, קודם כל, הוכשרת, קיבלת מהשלטונות, הרמטכ"ל חתם שאתה קצין, ועוד חתיך מצטיין, ואתה מגיע לגדוד 82, בכלל מקבלים אותך. אתה מנופח מכאן את התודעה החדשה, וזה לא מעניין אותך. ואתה, איך אומרים, מתקדם לשחרור. ואז אני עובר קורס קציני טנקים, עם אותו מפקד שהיה בקורס מפקדי טנקים, גדעון גורדון, ושם יש לנו קורס מוזר. והקורס המוזר הזה, התחילו את ההסבות של קצינים בכירים להיות טנקיסטים, תוצאה מחיים לסקוב, הוא היה ראש מעל. זה גם כן סיפור ארוך, אני מקצר לכם, כי על כל דבר, את כל תקופה כזאת, זה סיפור, כן. אתה לא צריך לקצר, אם אתה תרצה, כן, כן. אז אחרי זה... אבל בואו... רציתי לשאול אותך, מה זה... אתה הרגשת במשך הקורס, מה זה חניך מצטיין שבאותם השנים באמת היה משהו יוצא, כן, יוצא כן. מהכלל, יוצא כן. דופן. כן. אתה, מה תרמת לזה? מה הרגשת במשך הקורס שאתה שונה מאחרים? תראה, אני הייתי חייל לדוגמה. זאת אומרת, אני, כן. אני את כל התפקידים שלי בקורס הזה, כן. נתנו לי לפקד,
מכיתה, והתפקיד הכי גבוה זה היה מחלקה. זאת אומרת, נתנו לי, זיהו אותי שם. זיהו אותה, אפילו הייתה עם ממרה, היו שם, זה היה קורס מיוחד שקראו לו, הקורסים האלה זה היו קורסים לחילות המקצועיים, אבל הם היו קורסים של 4 חודשים, מול הקורס של 8 חודשים, אנחנו עשינו אחר כך קורס של 6 חודשים של קציני טנקים. כן. אבל היה לי בהחלט כבוד גדול רב שמדריך, איך בחנו אותך? בחנו אותך בסדרת שדה, בתרגילים. היית פתאום אמרו לך את הממקף ונתנו לך התקלות והיית צריך כן. לפתור את זה, או ממם. ושם גונבה שמועה שבקורס האגמי הזה, ישנו קצין מהשריון שהוא בטקטיקה יותר טובה, יותר טוב מאנשי חיר. וסיפרו לי את זה אנשי החיר שהיו שאמרו, תשמע, יש לך שם פה שטקטיקאי בלתי רגיל. תשמע, אני זוקף את זה לקורס הממקפים הרציני ביותר שאותו יוסף בן מימון העביר אותי. זאת אומרת, הוא לימד אותנו לחשוב טקטית נכון ברמות האלה, כמו שלימדו בקורסים של ההגנה ושל הפלמ"ח, הוא המוצר של זה. ואני באתי לשם, הם לא ציפו שמי שבא מהשריון, בכלל בחיר הוא כזה חזק. עכשיו, היה לי כושר גופני מעולה, והתמצאתי, וכל זה נתן לי, דיברו עליי שם, מה שנקרא, כי זה אני הייתי חריג. מה, איך זה יכול להיות שמאשריון בא אחד שהוא כל כך טוב בחיר? כלומר, הייתה הכרה לא רק בין המפקדים, לא, לא, הייתה הכרה בין החיילים. בפלוגה הייתה, כן, הייתה הכרה. זאת אומרת, שהכירו שאתה... איך אתה נהיית חניך מצטיין? אז היו שם כמה דברים. קודם כל, זה היו מחלקות. היית צריך להיות מאורך על ידי החיילים עצמם. זהו, זהו. כן, היו עושים שם מה שנקרא בוחן סוציומטרי כזה, וכל מיני, שהיו מדרגים אותך, החבר'ה שלך בפלוגה ובמחלקה, וקבעו איפה אתה מדורג. עכשיו, לגבי הציונים שלך, ברמה שלך, הטקטית קבע המדריך. זאת אומרת, אם אני ביצעתי תרגיל כזה וכזה, אז המדריך קבע, היו ציונים שנקראים א', ב', ב' וג'. א', ב' זה היה הציון הכי גבוה. ובתעודה נתנו לך שם, כתלגו אותך, תפיסה טקטית דבר ראשון, איפה אתה? א', ב'. מנהיגות, דווקא תפיסה טקטית נחשבת לדבר רציני, מנהיגות איפה אתה ראשון? א', ב'. זאת אומרת, אתה לא רק תפסת טקטית, אתה ביצעת טקטית את זה. זאת אומרת, היה לזה חשיבות רצינית ביותר. ואחר כך משמעת, והדבר השלישי היה משמעת דרך אגב. כן, והיה עוד משהו, ידע מקצועי. זאת אומרת, אם אתה... תיאורטית, ידעת טופוגרפיה וידעת נשק וידעת את כל המקצועות הרלוונטית, היה לזה ציון. זאת אומרת, היה לזה ציון תפיסה טקטית, היה לזה שם מנהיגות, היה ידע מקצועי, זה לא בדיוק לפי הדירוג הזה, ומשמעת. כן? אז אני קוטלקתי בצורה, תשמע, אני לא יודע אם אני אמצא אפילו את הניירות האלה, אבל זה עובר מפה לאוזן. זאת אומרת, זה לא רק המדריך, זה לא משהו של בוחן שלא יודעים מי אתה. אתה שקוף שם 24 שעות בקורס הזה, רואים אותך, דרך אגב, גם שברתי את ה... ומדברים עם החברים. ומדברים. בגובה עיניים. בגובה עיניים, ואתה, איך אומרים, שומר על ה... תשמע, אתה מה שאתה, אתה לא יכול להיות משהו אחר. זאת אומרת, אין זיוף שם. זאת אומרת, אתה לא שחקן שם. אתה 24 שעות שם. אתה 24 שעות חשוף בתנאים של משמעת חזקה מאוד, של כושר גופני גבוה מאוד. רואים אותך, רואים אותך בתרגילים. כל הקורס זה תרגילים. זה תרגילים, אתה יוצא לסדרות, אתה הולך שם לאזור, לוואדי ערה שם. תראה, הצבא, כמו בקורס ממקפים, שולח אותך למקומות ששם יכולים לקרות. זה חלק מהביטחון השוטף, משתמשים בקורס הקצינים שם. וזה נותן לך בהחלט, אתה מרגיש ביטחון בלתי רגיל, אתה מרגיש שבאמת אתה ראוי, אז אתה לא קיבלת את זה מפני שמישהו מצאת חן בעיני מישהו, ונבחנת בהחלט בצורה רצינית. אני עד כדי כך שחזרתי משם, אמרתי אני מוכן להיות פקד מחלקת חיר עכשיו, ככה זה מצא חן בעיניי, כי זה הצבא היה. אמרו לי לא, אתה חוזר לפה, ואז אני מגיע לקורס קצינים, ואז הצבא כבר הבין, שהוא צריך לפתח את השריון ולתת רמה מנהיגותית יותר גבוהה. את מי הוא מביא לשם? הוא מביא לשם רבי סרנים, את הרצל שפיר, הרצל שכטרמן, כן. הוא מביא לשם בחור בשם בצלאל אמיר, אלה שני פלמחניקים שהיו כבר רבי סרנים, והם באים לקורס קציני הטנקים שאני סגן משנה צעיר, והם אצלי בצוות, ואני מלמד אותם טנקאות.
אבל זה חוויה בפני עצמה, הקורס הזה. וגם את הקורס הזה סיימתי כפי שסיימתי את הקורסים האחרים. ובואו נעשה כאן הפסקה, אני חושב מספיק להיום. שקצין מטיל מרות על האנשים רק בגלל זה שהוא אומר שהוא קצין, זה צריך להיות, זה צריך להיות שזה דבר מובן מאליו, לא בגלל שיש לך... צהל את זה הבין היטב, דרך אגב, צהל בפלמ"ח בהגנה, הערכה של מי שמתחתיך, מה שנקרא, הייתה חשובה מאוד בדירוג שלך. זאת אומרת, ובקורסים, אם זה היה בקורס ממקפי, אם זה היה בקורס... תמיד היו שואלים בצורה זה, מה אתה חושב, כל אחד תדרג את הקבוצה שלך. זה דווקא היה תרגיל מאוד בסיסי בזה. תראה, זה מה שהיה, נו. רציתי לשאול אותך, אתה ציינת שבקורס החברים היו מדרגים אותך. כן, לא רק אותי, כולם. כולם. אני רוצה, אם זה אותם הדברים היו בכל מיני מקומות, האם שמו מאחוריך איזה נייר גדול, ואתה הצטרכת להסתובב, והחברים היו... לא, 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 לא ככה, לא היו עושים את זה ככה. אני זוכר, עברתי את זה בקורס של מנהלים, עברתי אבל לא, לא ככה, לא. שהיו, שמו על... כן, היו עושות בכלי כתיבה פשוטים, היה שלב, היו אומרים, דרג את המחלקה לפי שמות, דרג את הכיתה לפי שמות. דרך אגב, עשו את זה בכל הקורסים. אחד הדברים שהפתיעו אותי, שזה, אני הייתי, למדתי הרי גם בארצות הברית, ולמדתי גם באנגליה. תדע לך, האנגלים, אני לא ידעתי את זה, רק האנגלים היו מדרגים את כל הקורס שלהם בשיטה הזאת. אני לדוגמה דורקתי, וזה לא ידעתי שעכשיו קיבלתי את התעודה, שאני, איך אומרים, דרגו אותי, General Evan is highly esteemed in the class. זאת אומרת, זה דרגה שהאנגלים מדרגים אותי בכיתה. זאת אומרת, אבל האנגלים נתנו את זה רק לגנרלים האנגלים לדרג את כולם. אני לא התבקשתי, לדוגמה, לדרג ברויאל קולג' אוף סיינסס, אף אחד. אבל הם כן התבקשו לדרג. זה דבר מעניין. גם אצלם קיבלת. כן, אני אומר לך, יש בתעודה אצלי כתוב, highly esteemed in the class. זאת אומרת לי, זה דירוג שאני הופתעתי ממנו, כי לא ידעתי עליו בכלל. אבל גם אמריקאים דרגו אותי. אמריקאים מדרגים, אבל אצל האנגלים זה הפתיע אותי, כי זה בדרגת גנרלים, זה לא בדרגה של מנהיגות. שם אתה לא מפקד על אף אחד, שם אתה בקורס של גנרלים, ופתאום אתה מקבל הערה של שמופיעה שם, איך דרגו אותך הגנרלים הבריטים, כן? דרך אגב, האנגלית שלך זה גם כמאבא. האנגלית שלי היא לא בדיוק מאבא, תראה... המוטיבציה שלי ללמוד אנגלית ברור שהייתה מאבא, כי אבא שלי, זה היה ברור לגמרי. טוב, הוא בטח ידע אנגלית. אין מה לדבר. תראה, אני לא ידעתי אף פעם אנגלית ברמה של אבא שלי. אני אומר לך את זה כבר. הוא ידע ברמה הכי גבוהה שאפשר, בהחלט. אבל אני למדתי אנגלית, קודם כל למדו בפלסטינה, בבית ספר מאנגלית. עכשיו למדת בתיכון אנגלית, אחר כך איפה ש... באת, הפעם הראשונה שהשתמשתי בחוץ לארץ באנגלית זה בצרפת, ששם הייתי צריך ללמוד צרפתית, אתה מבין? כן, אבל זה היה מעניין. אבל אחר כך, איפה שהשתמשתי באנגלית פעם שנייה, זה היה בגרמניה, והגרמנים לא הבינו בכלל, הם היו משוכנעים שאני מרמה אותם, שאני יודע גרמנית. אבל, כן, אבל איפה שלמדתי אנגלית בצורה הרבה יותר רצינית, זה בקורס רציני של שנה בארצות הברית. ‫ואחר כך באנגליה, ‫אז זה כבר רמה אחרת של אנגלית. ‫אבל הייתה לי אנגלית לא רעה ‫לגבי מה שנקרא הצרפתים ‫או הגרמנים, אפילו טובה מאוד. ‫הבנתי עכשיו, עכשיו הבנתי. ‫לעומתם. ‫-כן, כן, בהחלט, כן. ‫פעם מסחר באופן לא למצלמה.